כניסת אומנים. מאחורי הקלעים של עולם הבמה. עם הפסיכולוגית עדי חדד. היי לכם, אתם על עוד פרק של כניסת אומנים, הפודקאסט על מאחורי הקלעים של עולם הבמה. כאן אנחנו מדברים על כל הנושאים המנטליים שקשורים לאומני במה, וכל העולם המופלא הזה, שנדמה לכם אולי שאתם מכירים טוב, כי אתם רואים את הקצה של הקצה שלו, אבל אתם לא באמת. אני רוצה קודם כל בפרק הזה להודות לכם על הפידבקים, על הפרק הקודם שהיה לנו עם מיתר בסור. קיבלנו ממש תגובות גם ממורות למחול, על שינויים שהן רוצות להכניס באופן שבו הן מלמדות, וזה סופר מרגש, וזה חלק מהשינוי הגדול שאני רוצה להוביל אליו בעולם הבמה. אז תודה לכם על זה. לא אמרתי, אני אגיד, אני עדי חדד, אני פסיכולוגית ומטפלת אקט, והבייבי שלי בשנים האחרונות זה כל מה שקשור בפסיכולוגיה של אומנים וליווי מנטלי של אנשי במה. והיום יש איתי אורח סופר מיוחד, אני מאוד משתדלת לחדש לכם כאן, ויש איתנו היום מישהו מתחום שהוא, לא רק שאני לא ערכתי בפודקאסט שלי עדיין, התחום הזה בעיניי הכי פחות אולי מדובר מכל אומנויות הבמה, והכי פחות מוכר ובטח מאחורי הקלעים שלו, אם זה שהוא גם כותב ויוצר ושחקן, ויש לו פודקאסט מגניב משלו, או גם מנטליסט. איתי סונטג, מה נשמע? מה עניינים, מה קורה? וואי, איזה פתיח יפה. אני אמרתי, מולתק פה לרגע. איזה כיף. יס. תודה רבה. בטח. מה שלומך? בסדר גמור. ימים כאלה, כזה, סוף שנה, אז מופעים וחנוכה, ואני עוד זוכר את החנוכה, ואנחנו כבר מתקרבים לפה. יש טרפת קצת. חוץ מזה, נשתגע. כן. כיף לי ממש שאתה כאן. אני אגיד, גם איתי סונטג, גם הידוע בכינויו סבתא. נכון. ואחר כך אנחנו גם קצת נדבר על זה. אבל אני הייתי מסביר למה סבתא כבר, אם כבר לא, מה שישר ושאו שאני סונטג סבתא, זה כאילו... אני חושבת שזה נחמד. כן, זה לא יטלטל אותם רגע, הם לא הבינו על מה רוצים פה עם הסבתא. בוא נסגור להם את הפינה, לא, נשאיר את זה פתוח, השאלה, אחת... אתה יכול. טוב, אז... אבל בקצר, כי אנחנו ניכנס לזה אחר כך. אין בעיה, סתם, אני כתבתי את המחזה אני סבתא שלך, שהיה בתיאטרון הקאמרי, ובגלל זה לפעמים נדבקים לי כל מיני שמות, אז פה זה סבתא. אני נוהגת לקרוא לו ככה, ואני חושבת שזה ממש אחלה של שם, שהוא גם הרוויח בכבוד, כי זאת יצירה מופלאה, ואנחנו נדבר עליה אחר כך. אני נוהגת לשאול בפתיחה של פרקים כאן, על אסוציאציה שיש לך לכניסת אומנים, לאן זה זורק אותך, כניסת אומנים? מעניין. זה זורק אותי לכל, כאילו אם אני עוצם את העיניים, אז כמובן שאני מדמיין את הקוליסות השחורות האלה, כאילו שם זה זורק אותי דווקא כאילו הכניסה לבמה, לא מהרחוב לזה, מין איזה חור שחור כזה, שאתה רואה את האור בקצה המנהרה, ובמובן שלי היותר אישי, אז זה באמת התהליך רגע של עד הרגע שאתה עולה לבמה. אז זאת שהכל חשוך ואפל, ואתה לא יודע לאן ללכת, אולי אתה הולך קצת לפה, כי אין לך איזה שביל שמוביל אותך שזה אור, איזה תקווה למשהו, אבל כזה, זה נראה לי, מה זה כניסת אומנים שלי. זאת מטאפורה גם מוצלחת. לעולם הבמה בכלל, לא? אף אחד לא יודע לאן הוא הולך, באמת. וואו, לגמרי. אני מדבר איתך על זה קצת. אז מעניין אותי להתחיל איתך באמת מהסיפור הזה של המנטליסט. כמה זה מעצבן אותך כשקוראים לך קוסם? יפה. זה הדבר בערך היחיד, כאילו שאני יודעת, בביטחון על מנטליסטים לא אוהבים שקוראים להם קוסם. אז זה לא שאני לא אוהב, זה כמו כאילו זה כמו להפריד בין שחקן על במה, נגיד אם נקרא לזה שחקן תיאטרון, לבין שחקן קולנוע. אוקיי, האם מישהו ששחקן תיאטרון ייפגע מזה שקוראים לו שחקן קולנוע? לא חושב, פשוט זה לא מה שאני עושה. זאת אומרת, קוסם היום יותר נחשב יש כאילו, חזי דין מגדיר את עצמו כקוסם לדוגמה, אוקיי? הוא לא מנחושים, הוא לא מנטליסט, הוא קוסם למבוגרים, מדהים. יש כאילו תת קטגוריות בכל העולם הזה של הקסמים. ספר לנו קצת.
אז בוא נעשה קצת סדר בדיוק. אני הייתי קוסם, אני עדיין קורא לעצמי קוסם גם כאילו בז'אנר. אני נורא אהבתי, זה סבא שלי קנה לי ערכת קסמים שהייתי בן 5-6, לחנוכה כזה, שקונים כזה בחנויות, ומשם משהו הדליק אותי, משהו בסוד הזה, ביצירה הזאת, בדבר הזה שם שלה, ככה תפס אותי, והתאהבתי בזה, בעולם הזה. זה בדרך כלל סיפור הנדוש שקורה לכל האלה שנדבקו לזה, לחיידק הזה, כמו שאומרים חיידק הבמה, אז חיידק הקוסם. יותר נדיר, צריך להגיד. יותר נדיר, אני חושב שהם פשוט, הנורמלים פשוט, הם מקבלים את הערכה, משחקים עם זה קצת וזורקים, כמו לקבל מטוס. אתה לא חושב שאתה, מי שמקבל צעצוע של מטוס, הוא לא נראה לי שהוא הולך להיות טייס. או קבאי, אגב, כל האלה, כאילו, איזה קוסם, ואני נורא אהבתי את זה. ואני כבר בסוף כיתה א' הופעתי לכיתה. כן, התחלתי כזה להופיע, והיה לי את הקסמים שלי, וכן, עם התמיכה של ההורים, שזה היה כזה מדהים. וככה התפרנסתי, מהיסודי בעצם, התחלתי להופיע בימי הולדת. זאת אומרת, לדעתי מגיל... מה זה התפרנסתי מהיסודי? זה נשמע... השילוב קצת מוזר. הכוונה היא, מה זה התפרנסתי? הכוונה היא שכאילו, זה התחיל כתחביב, ובוא נגיד, קצת אחרי היסודי לכיוון החטיבה, גילה 12-13, התחלתי כבר להופיע לילדים כיתה א', כבר הייתי כאילו מספיק גדול. לזה התכוונתי בהתפרנסתי, זאת אומרת, פתאום אתה מקבל מהתחביב, אתה מקבל את ה-200 שקל הראשונים שלך, אחותי הייתה עוזרת לי, והייתה שוליית הקוסם, וזה היה כאילו, וואו, פיצחתי את הנוסחה, זה היה נורא נורא כיף, וככה התגלגלתי, והייתי מופיע בימי הולדת לילדים, ובצבא, רגע לפני הצבא, פתאום נפתחה החלונית, האופציה הזאת להיות אומן חושים צבאי. זה הגיע במקרה, נכון? זה הגיע סוג של במקרה, זאת אומרת, אני נורא רציתי, הפרופיל שלי היה גבוה, והצליחו, צה"ל הצליח בעצם למשוך ולהגיד, טוב, קרבי, עדיף שכאילו, בוא נממש, ניקח את הפוטנציאל שיש בו ונעשה איתו משהו אחר, ואז נכנסתי להיות חלק מצוות הוואי ובידור של צה"ל, שזה היה מטעם חיל האוויר, ואז הייתי מופיע לחיילים, וזה בעצם המתנה הכי גדולה שקיבלתי, זה גם לראות כל כך הרבה אנשים, זאת אומרת, כל כך הרבה קהלים, סוגים של קהלים, גילאים, אם זה הקבע, אם זה הסדירניקים, אם זה הטייסים, אם זה הטכנאים, הכל מהכל, וזה היה בעצם, היה לי במה גבוהה, שזה חלומו של כל אומן, נראה לי. חד משמעי. כן, 150 חיילים, מראשון עד שלישי, שלישי עד חמישי, זאת אומרת, שתי הופעות בבמה גבוהה, סטייל צוותא של חיל האוויר שהוא היה שלי, והייתי עוד מסתובב, בסיסים, צוק איתן, מבצעים וכאלה, וכיף לא חסר לנו, כמה שאתם לעשות כיף, צחוקים, ויצאתי עם מקצוע. זה סיפור די מטורף, כאילו, צריך להגיד. כן, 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 זה כאילו בחר בי, אני כאילו, כל הזמן מרגיש שדברים קורים כאילו בטעות, כזה, לא בטעות, אני נורא משדר לשם, אני נורא מתכוונן לשם, נורא חשוב לי, אבל זה פשוט איכשהו אורז אותך ושם אותך שם, ואז אני מתחיל לשחק את המשחק. אני יודעת שזה קרה לך גם בהמשך החיים שלך, מה שאתה מתאר, אבל אנחנו נגיע לשם. אני רוצה רגע בכל אופן לחזור איתך מה המנטליסט אומר. אוקיי. כי יש אנשים שמקשיבים לנו ואין להם מושג. אוקיי, אז מנטליסט זה כאילו זה יכול להיות כמה תת קטגוריות, כאילו האומנות חושים הזאת, אבל יש, בוא נקרא לזה מנטליסט פסיכולוגי, שזה יותר הולך לכיוון, זה לא פסיכולוגית, זה לא הכיוון הזה, אני לא חושב שמישהו מתיימר גם להיות מבחינת התואר והלמידה והזה, אבל כן יש כל מיני אלמנטים שאנחנו יכולים להתחיל לשחק איתם. זאת אומרת, הבסיס שלנו זה טכניקות של קסמים, ואז הסיפור שאפשר לספר מסביב לקסם, הוא סיפור יותר שמבוגרים יכולים יותר לתפוס אותו. ואם זה כאילו השפעה, ואם זה לנבא, ואם זה כל המשחק הזה של הצבעים, המנטליזם כאילו נכנס לשם. אני חושב שהעולם הזה של הקסמים, הוא עולם יותר, אם ניתן קצת דוגמה של צבעים, מאוד עשיר. זאת אומרת, בקסמים זה יכול להיות מדבר שיכול להופיע, ודבר שיכול להיעלם, ודבר שיכול לשנות צורה וצבע, זה כאילו שלל גוונים וצבעים, ומנטליזם זה קצת שחור לבן. אין יותר מדי.
זה או שאני יודע מה את הולכת לחשוב, או שאני מגלה מה שאת חושבת. כאילו, המשחק הוא לא יותר מדי, אבל הסוד בעיניי, הוא גם להיות קשוב לדמות שלך, ואז להביא כל מיני אדפטציות וסיפורים ורגעים, שמה סתם דוגמה, נמרוד הראל, יעשה קטע, ואני אעשה את אותו קטע, זה לא יהיה אותו דבר. זאת אומרת, אני לא יכול לחכות אותו, והוא לא יכול להיות סונטג, ואני לא יכול להיות סושארד, ואורי גלר, ואמיר לוסטי, וכל אחד בעצם, זה קצת כמו אם אנחנו מדברים על עולם המשחק, יש לך טקסט, ונכנס שחקן אחד ועושה את האודישן, ואז נכנס שחקן שני ועושה את האודישן ושלישי, וכל אחד חייב להיות כבדיוק, ובסוף מישהו לוקח, כי זה רק הוא, אני רציתי את השחקן ההוא ספציפי, שיודע לנתב ולהעביר את זה. אז זה כזה, זה קצת, זה מה שאני קצת הבנתי, כי אני נורא, כשנכנסתי לצבא, ולא ידעתי מה אני עושה, אז נורא טקטית, כל מי שאני אהבתי, כאילו כל מי שמסביבי, עד שגיבשתי לעצמי את האופי, את הדרך הופעה, את אדפטציות, ביקשו ממני, חברים מאוד טובים שלי לפני חודשיים, ביקשו ממני לחתן אותם. והם רצו שאני אעשה להם נאמבר בחתונה, גם כתבתי להם את הקטע וגם לעשות להם נאמבר, ובעצם, תוך כדי שאני כותב, היה לי שם איזה פיצוח לקטע שאני יכול לעשות, שמתאים בדיוק אליהם. אני נורא חשוב לי שאם אני כבר עושה איזה משהו, שהוא יהיה נורא אישי. ולקחתי דווקא משהו שלקוח מעולם הקסמים לילדים. העיקרון הוא קסם לילדים, אבל הלבשתי אותו בסיפור רומנטי, שיהיה קשור לזוג הזה, ומנטליזם. זה קצת כמו שאתה עושה עיבוד מבמה לקולנוע, מקולנוע לסדרה, זה עיבודים, אבל הגרעין נגיד של הדמות, זה אותו גרעין של סיפור. זה מעניין. זה ממש מעניין. אני ניסיתי לחשוב, למה התחום שלך הכי קרוב, מהתחומים שאני מכירה, של אומנים שאני מכירה אותם יותר טוב. נדמה לי, ומעניין אותי אם אתה תסכים איתי, אני חושבת שמנטליסט הכי דומה לסטנדאפיסט, מכל האפשרויות האחרות. אני אסביר. אוקיי, את רואה את הפרצוף שלי, זהו, אני חושב איתך ביחד, כי זאת שאלה, אני גם חוקר את זה, אבל אוקיי. אני אגיד בראייה שלי, קודם כל, העניין הזה שאתה סולו, על הבמה, שזה שחקן, כמעט תמיד יהיה עם עוד אנשים על הבמה, כנ"ל מוזיקאי, כנ"ל רקדן, רוב הפעמים נמצאים עם עוד אנשים כלשהם, וזה לא הכל, יש הרבה חופש הרבה פעמים, סטנדאפיסטים מספרים בלבד, אז זה מצד שני, הכל עליך, זאת אומרת, או הצלחה עליך, או הכישלון עליך. אני חושבת שגם הפידבק הוא מאוד מאוד ישיר, בשני המקצועות האלה, שחקן או מוזיקאי מקבל, או רקדן מקבל איזה פידבק קצת יותר מהודהד, לפעמים קצת יותר רחוק, אתה מרגיש ישר, זה הצליח, זה לא הצליח. גם סטנדאפיסט, או צוחקים, או לא צוחקים. כן. זה נכון שיש מין אינטראקטיביות, אפילו אצלנו יש יותר אינטראקטיבית, מן הסתם, כי כל הזמן אצלי עולים אנשים, לעומת סטנדאפ, שזה סיפור אחרי סיפור אחרי סיפור, ופאנצ'ים צחוקים, אבל כאילו סטנדאפ הוא נכון שהוא לבד ואין אנסמבל. מצד שני, אני חושב שהאומנות הזאת, של האומנות חושים, זו האומנות היחידה שהקהל רוצה, אני לא רוצה להגיד לא לטובתך, להפיל. אבל סוג של להפיל, סוג שעליי לא תצליח. עכשיו, אני מת על זה, אני מת על הפייט הזה, זה משאיר אותי בכאן ועכשיו. בטח, זה כיף, בעיניי. כי שחקן, כבר באיזשהו שלב, בטח בתיאטרון, אלא אם כן, השחקנים מתחילים לעשות מה שבא להם, אבל יש איזו דינמיקה שהיא כבר נורא קשה להמציא את עצמך, וכאילו, אתה פשוט צריך לעשות את ההצגה שוב ושוב ושוב, ולנסות לשמור על חיות ואנרגיה. אצלי אני לא יכול לא להיות כל הזמן בכאן ועכשיו. זאת אומרת, אני לא יכול להיות על האוטומט. וקהל שיושב ורוצה, הוא בעיניי שהוא בא לתיאטרון, הוא רוצה להתרגש, ושהוא בא לראות סרט, אז הוא גם מן הסתם רוצה לצחוק, והוא רואה רקדן או צייר, או כל האומנויות האלה, קהל נורא רוצה להיות איתם. כאילו, אם שחקן יזייף לי, אני אגיד, אוף, כאילו, אני לא מאמין לו, זה בסה. אצלי, זה כזה, אני רוצה לא להאמין לו, זה בדיוק ההפוך הזה. אז זה נראה לי השוני באומנות הזאת, לעומת סטנדאפ, שאני חושב כאילו יש עליו יותר אפילו קושי ויותר חובה, כי אם אני לא אצליח לעשות משהו, כאילו אטעה קצת,
זה לא מדויק, הוא מתאמץ, הוא מנסה, אז קטע הבא יגבה אותי. אם אני מצחיק, זה בכלל אקסטרה. סטנדאפיסט שלא מצחיק, אני שונא אותו. אני כאילו, כקהל, אני כאילו, אין לי כוח, לא כיף לי. כאילו, מי שלא איתי. מעניין. כן, מרגיש לי ככה. זה ניתוח מעניין, כאילו לי הרגיש שקהל קצת יותר סלחן לפעמים כלפי סטנדאפיסט, וגם סטנדאפיסט קצת לפעמים מוכר לעצמו, אחר כך משיח עם סטנדאפיסטי, אמירות כאלה כמו, היום זה לא הקהל שלי. כי סטנדאפיסטים הם מכוונים לאיזה משהו בסדר, הם אומרים, היום נפלתי על אנשים שהם בדיוק לא הזה שלי, בגלל זה לא צחקו, זה לא אני. אתה לא כל כך יכול, אין לך קהל, אני משערת, נכון? לא, זאת אומרת, כאילו, תראה, אני יכול להגיד גם אני סבתא שלך, יש את מה שנקרא, את הפאנצ'ים הגבוהים, שאתה אומר, הם תמיד יעבדו, ויש איזו אינטראקטיביות עם הקהל, גם בלי מילים ספציפית, אבל רבקה מיכאלי נכנסת לבמה, לפעמים תקבל כפיים, לפעמים לא תקבל כפיים, משהו באנרגיה הכוללת של האולם, לפעמים, כאילו, אחרי איזה מונולוג של גילת אנקורי, לפעמים יש כפיים, ולפעמים אין, אז זה נורא תלוי, כאילו, כן יש סוג קהל, או אנרגיה של אותו ערב. כן, נכון. מצד שני, שוב, סטנדאפיסט, ההצלחה שלו היא להצחיק. יכול להיות שהוא מצחיק ב-80%, יכול להיות שהוא מצחיק ב-120%. אצלי אני צריך להצליח. ורוב הסיכויים שאני מצליח. כי אומנות חושים, כאילו זאת האומנות, זה כמו שהשחקן אמור להצליח לזכור את הטקסט, כאילו זה לא המכשול שלו, הטקסט, אוקיי, המכשול שלו הוא האקט עצמו, האקטינג עצמו. כן, ואיך אתה עם העניין הזה שאני משערת, שהוא גם יותר קשוח אצל ישראלים, כי אצל ישראלים יש את הקטע הזה של עליי הוא לא יעבוד, נכון? איך זה בשבילך, כשאתה מרגיש שקהל הוא יותר כזה, בא להכשיל אותך, מת על זה. כן, אני מרגיש שאני מיינסטרים קלאסי, כאילו אני ישראלי כזה. זה כאילו, אני לא מחפש שישראלים פתאום יהיו לי לונדונים, אוקיי? ובריטים וכאילו אמריקאים, או כאילו, לא תני לי אני מכיר את ביום חמישי הופעתי ב-12 בלילה, יום הולדת 40, אוקיי, 12, אין כבר אלכוהול, וזה, 12 בלילה התחלתי הופעה באשקלון, אוקיי, אין כיף מזה. מה אני צריך את החברות הייטק, שזה גם קורה וכיף, אבל שם זה יותר כזה טוב, בוא נצחק את הרציניים. תני לי, כאילו, בלי פילטרים, תני לי את הצחוקים, תני לי את הכיף, תני לי את הדברים הלא צפויים, זה שמה, כן. וואו. כן. זה מפתיע אותי. אני חושב שגם בגלל שאני מופיע לבד, זאת אומרת, בגלל שזה סולו, אז הריגוש הוא יכול להיות רק עם הקהל, הפלירטוט הזה. מה ששוב, בתוך הקאסט שלי בהצגה של אני סבתא, אין להם איך לחדש כבר יותר מדי, ראינו להם כן, הם התחילו לשנות את הטקסטים, ואז כאילו, למרות שהיה להם המון המון כבוד למחזה, אבל כאילו, זה אומר, שחקנים אחרים, לא יודע, אם רוצים להתחיל לעשות שם בלגן, וכדי לרגש את עצמם, סבבה, אבל שוב, שאתה עושה 200 הצגות, זה כבר נהיה, אתה מחפש לעשות צחוקים. כן, כן, כן. מעניין. ותגיד, מה קורה ברגעים, אתה אומר, רוב הזמן זה עובד. כן. מה קורה כשזה לא עובד? אז בגלל שאני כבר כל כך מכיר ויודע וזה, זה לא עובד, זה לא עובד. קורה. לא, זה לא עכשיו... מה אתה אומר, נגיד? זה לא מדויק. לא הרגתי אף אחד, התפספס לנו פה 2, שכחתי את הזה, יצא, אמרתי שולי במקום שלי. קורה, כאילו, זה הטעויות. זה כמו ששוב, כמה פעמים שחקן צחק בהצגה, או כמה פעמים משהו בתפאורה לא עבד, או כאילו קהל שחקן ואוהב אותך בסוף, הוא בא להיות איתך. אז זה לפעמים יכול לקרות. אז כאילו אם אתה לא מתרגש מזה, אז הם לא אמורים להתרגש מזה. ולפעמים, בגלל שכמו שאת לא יודעת מה הטקסט הבא אצל השחקן, אז גם אצלי את הרבה פעמים לא יודעת, ואז אני מג'נגל ומשחק ומסדר את זה שזה כן יתאים ויסתדר. כן. זאת אומרת, הם יכולים לא לשים לב. שמשהו לא הלך כמו שרצית. הרבה פעמים הם לא ישימו לב. הם בעיקר לא ישימו לב, אלא אם כן כבר רציתי כזה בילדאפ, וכאילו פתאום זה, שאתה יודע שהבמה נתקעת באמצע, ואתה רואה במה תקועה לך באמצע, ולא עכשיו במה שמסתובבת, או שהיא לא מסתובבת. אז טוב, זה הלוקיישן. אבל כשהיא בדיוק באמצע, ואומרים לך, יש פה תקלה, אז תבין שיש תקלה. כמובן שאני קודם כל אנסה לאלתר, ואם יתפספס לי, אז יתפספס לי. לא נורא. זה לא לייב. כאילו, זה לייב, הכוונה, זה לא מוקלט.
זה לא עכשיו נאמבר בטלוויזיה. הבנתי. למרות שהיו לך קצת כאלה. היו לי כאלה ששם זה הלחץ, שם זה האמת, כי זה כאילו, הקהל רואה את זה, המנחים רואים את זה, זה מצולם, זה ערוך, זה כאילו, זה אמנם אז לא ערוך, ואז מה שהעין לא קולטת בפעם הראשונה, יכול להיות שמישהו יעשה רגע אחורה ויחזור עוד פעם וינסה לחפש את זה, אז אתה צריך גם להיות נורא נקי, מבחינת הטכניקה, כדי כאילו, לדוגמה זריזות ידיים, אם אני עושה עכשיו משהו, שאת רואה אותו בלייב, אז כשזה מצולם, יכול להיות שאת יכולה לראות שוב ושוב, ותגידי, התנועה הזאת, זה מה הוא עשה, ככה הוא עשה את זה. אנשים עושים את זה? לא יודע, אבל אני מנסה להישאר נקי, את יודעת, זה כמו כזה שאתה, שוב, אם ניקח את זה לעולם של הטקסטים ושל הבמה, אתה רוצה שהסצנה תעבוד ב100, ולא להגיד, טוב, יש פה איזה בטן קטנה של ההצגה, שנשאיר אותה. מעניין. כן. אני רוצה לחזור איתך לילד הזה. כן. זה ממש, זה סופר מסקרן אותי להביא, כאילו... איזה טיפול פסיכולוגי בחינם. כן, בוא נתחיל את התהליך. כי אמרתי ילד, נכון? כן, ברור, זורק אותי לילדות, כן. לא, אחר כך את זה עד לא איפה שאתה תרצה, אבל מסקרן אותי, אתה יודע להגיד מה הגניב אותך שם? תראי, קודם כל, יש פה כמה דברים, אלמנטים. פתאום זה נהיה עניין. זאת אומרת, פתאום אתה מנהל את האנרגיה בחדר, אתה מנהל את האירוע, גם אם זה בכיתה א', גם אם זה, שאתה עולה על במה, היה לי גם ביום שני, היה כבר טקס, זה היה לעירייה, שהם עשו את הטקס שלהם, ואני הייתי אמור לעלות ישר אחרי. עכשיו, כשאני הגעתי, הטקס כבר התחיל, כי הלקוחה לא אמרה לי שכאילו, הבמה לא פנויה. זאת אומרת, אני רציתי אחרי הטקס ישר להתחיל, ואין פריסט, אין כלום, פשוט להתחיל, וכאילו, הצוות שלי כאילו יעשה את הכל מאחורי הקלעים, וכאילו יעלה את הדברים. איך שאני בא לעלות, אחד האנשים אומרים, טוב, בואו נצא ל5 דקות הפסקה, שבאותו רגע ראיתי שחור, כי הוא הוציא לי את הקהל החוצה, אחרי שהם היו שעה, זה לא קהל שכבר מחויב, הטקס כבר נגמר, איך תצליח לאסוף אותם עכשיו חזרה? זה קצת כמו 15 דקות הפסקה במחזמר, עכשיו אם המחזמר לא טוב, הם לא יחזרו, עכשיו אם הם לא ראו את המחזמר, יכול להיות שהם גם, יש לי ילדים, יש לי דברים לצאת אליהם, אז אני כבר לא אחזור, ואז אני מאבד קהל. אז אני הרבה פעמים חשוב לי, ואז אני עוד יותר עכשיו משדר את האנרגיה שלי כדי לאסוף אותם חזרה, כי הם לא יושבים ומחכים לי, אני צריך להביא אותם. באנרגיה, לא בואו חברים, בואו נתיישב, אני רוצה להתחיל, זה לא כזה. אז אני חושב שאם אני לוקח כילד, יש משהו אני מראה לך משהו מה אתה מראה? מה יש שם? מה אתה עושה? וואו, איך עשית? אתה פתאום נהיה עניין. שזה אני חושב שאהבתי, אני עדיין אוהב להיות עניין. ודבר שני, יש את הסוד. איך עשיתי את זה, משהו שהוא נורא כיף. זאת אומרת, יש משהו שאתה יודע, שאחר לא יודע לעשות. בין כוח על כזה, שאתה מסתגל לעצמך. נותן דוגמה, כאילו זה כמו, לפני כמה שנים עשיתי פיתוח קול. סתם, רציתי, כאילו, רגע להתנסות, להבין את זה. ופתאום הרגשתי איך אתה מפעיל את השריר הזה של הלשמוע. זה בכלל לא עניין של הקול, זה עניין של הלשמוע, איך להיכנס נכון. זה כאילו מין עניין כזה. אז כשאתה מבין את הסוד קצת, זה גם פתאום עושה לך קצת, אני חושב שאם מבינים את הסודות אצלנו, זה קצת מבאס. אז יש משהו כיף שהסוד הזה נשמר. והאשליה הזאת נוצרת. אז זה כיף. כאילו, תדמה, לגרום למישהו, וואו, איך עשית, איך? משהו נורא כיף. וזה נשמר אצלך לאורך שנים, הסיפור הזה. כן, לא שמתי לב. היו הפסקות לאורך, כאילו, כל הזמן דוך, כיתה א', עד היום, צריך להגיד 30 וקצת. לא, אני עכשיו, השבוע אני אהיה 32, זאת אומרת, כן, יש... בעשירי, מי ש... בדיוק. תכתבו מזל טוב. בדיוק. וזה יעלה, זה, אז תעשה כבר על שנה הבאה. סתם, לא, אבל כן, זה בון, כן, כאילו 25 שנה. בלי יצירות, הפסקות, לשנות כיוון אחר, אולי אני אלמד, אני אעשה, לא יודעת, הייתה דוך. שוב, עשיתי עוד דברים, אבל זה הלב, זה הקו שפועם, לא, תמיד פעם פועם, וכנראה גם מפעם, כן. ולא עלו לך ספקות, מתישהו. לא, כיף לי. למה? אני עושה מה שאני אוהב. זה מגיל נורא צעיר. כן, נכון. אבל יש את האלה שיש להם חלום להיות טייס, יש להם חלום להיות כאילו משהו שהוא כאילו, אני זוכר מישהו היה שכן שלי שבמקלט ב-2000, במלחמת לבנון השנייה, ב-2006, הוא נורא אמר שהוא רוצה להיות טייס.
הוא לא הגשים את זה, אבל הוא נורא רצה להיות, הוא הגיע לצבא, עשה את המיונים, אמנם לא התקבל, הוא לא היה טס, אולי אחר כך היה באזרחות, לא יודע, אבל הוא רצה, אתה מבינה, זה כבר משהו, יש אנשים שלא יודעים מה הם רוצים. רוב בני אדם, צריך להגיד. לא יודעים מה הם רוצים, לא יודעים. זהו. זה חלק ממה שאני ממש אוהבת אצל אומנים, ברובם, מגיל צעיר הם יודעים, למרות שזה יוצא דופן. נכון, אבל אני קורא לזה דמות, אני בסוף שחקן, זה כאילו דמות של אומן חושים. זאת אומרת, זה חליפה שאני שם, כאילו זו דמות שאני יכול לשלוט בה, אני מנהל אותה, זה דמות שלי, זה כאילו לא, התיאטרון לא צריך לקחת אותי וללהק אותי, או סדרה שמלהקת אותי ספציפית לתפקיד מסוים, אלא זה שלי. זה אגב, אתה רואה הרבה שחקנים שהופכים להיות סטנדאפיסטים, או סטנדאפיסטים שהופכים להיות שחקנים, דניאל חן, רותם אבואב, אשכנזי אולי פחות כאילו נסדר, כן, עשתה דברים גם, כן, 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 מוזיקאים, ברור, יש מלא הפתעות, הפתעות טובות, אז כן, שזה מדהים. לגמרי. רציתי לשאול אותך על זה. אני משדר לך, תשדרי לי את זה, תגידי לי מה חשבת, אני אגיד לך. באמת נזכרתי. בבקשה. על הדמות הזאת. אני אקרא לו סונטג רגע, סבבה? כן, הדמות שהוא... אני קורא לה סונטג. כן. כשאתה עולה על הסונטג שלך, כן. ואתה מופיע, כן. מה, אילו תכונות יש לדמות הזאת שאתה מקצין מהרגיל שלך? זה דמות, הוא חצוף, הוא יכול לעשות כל מה שאני נורא כאילו... מנסה להיות ממלכתי ביום שלי, כאילו נורא מנסה. אני חושב, לא שאני טועה, אני מנותק. אולי ברגיל כן, בפודקאסט שלו אם אתם תקשיבו. נכון, בפודקאסט אני סונטג עוד יותר גרוע, הם מושכים אותי שם, רואי, אני חושב שאני השפוי, לעומת השלישייה. זה גם קצת דמות אולי? לא יודע אם זה דמות, אבל אתה עולה על איזה, כן, האמת שזה גם דמות, זה גם דמות שאתה, כאילו אתה רגע, בדיוק, אנחנו מטונפים שם כולנו, כל אחד יותר גרוע מהשני, אז זה מותר לנו, כי אנחנו מרשים לעצמנו בזה, תבינו, אני מכירה אותו מהתיאטרון. בדיוק, האליטה של התיאטרון, בסוף אני שכלה של איזה. אבל אוקיי. אז כן, אז הפודקאסט זה עוד יותר מטונף, וזה עוד יותר, מה שנקרא, רמה נמוכה, אבל היא כיפית, ועם תובנות כאלה שרק שם אפשר להגיד אותן. לק ג'ל, דברים ברומו של. בדיוק, פרק ראשון איכשהו זה ישר קקי פיפי, אמרתי להם, באמת אני מתבייש, אמרתי להם שאני היחידי שאני חושב שיש לו מה להפסיד בפודקאסט הזה. אז כן, אבל הוא בקטע טוב. כמו השם של הפודקאסט. אז באמת כאילו הפודקאסט זה גם סוג של דמות, אבל אני חושב שגם האומנות חושים, הדמות שלי כשהאשטג סונטג הזה, אז הוא נורא, כן, הוא כאילו מרשה לעצמו הרבה יותר, וגם הקהל לא אוהב את זה, כאילו זה כיף, זה קצת גם אדיר מילרי, הוא נורא חצוף שהוא פתאום מדבר עם מישהי, וכאילו, יכולים פתאום לדבר, זיון אחד, כן? כאילו לילה אחד הייתי איתו, כזה, אז כאילו פתאום, השפה קצת יותר משוחררת, יותר בוטה, יכולה להיות שמה, לא בגסויות, אבל בין כיף כזה. זאת אומרת, סתם, אני אתן לך דוגמה שמאוד שלטתי בסיטואציה, אבל היא הייתה נורא חצופה, זה נגיד הקטע שלי מהטלוויזיה, אז שהתארחתי אצל צביקה הדר. כן. צפיתי. יס, תודה. וטלי אורן הייתה שם, אז ואמרתי לה, תשלחי איזה אימוג' למי שאת רוצה, וכאילו ציירתי, אז טלי הרימה לי ואמרה, האצבע האמצעית קצת מוגזמת. עכשיו זה הדין, זה חמוד. לא קלטתי, כן, אז היא אמרה, זה חמוד, והיא אמרה את זה, גם אמרתי לה, כן, כן, את צודקת. ואחר כך שמגי אמרה, אני רוצה את התמונה הזאת, לא משנה, מגי כנסו לראות, אז כאילו אמרתי לה, בטח, טלי קיבלה את האצבע, ואת קיבלת את התמונה. כאילו, אמרתי את האצבע, לא אמרתי קיבלה את הזין, קיבלה את האצבע המשולשת, קיבלת את זה. אז כאילו, אני כאילו חצוף, אבל שולט במילים שם, כדי שזה עדיין א' לא יפגע באנשים, כי כן חשוב לי שהם יצאו בכיף בסוף, זה לא ירידות על הקהל בסטנדאפיסטים שהם יכולים כזה לרדת, אבל כן, משהו יותר משוחרר, יותר צעיר, יותר קליל, אנשים רוצים את זה, בטח בהייטק נגיד, שהם תמיד אסופים, ויום עיון כזה חרטוטים של מעייף, וכולם יודעים שזה מעייף התוכן שלכם, אז בואו נעשה צחוקים, כאילו הקהל צמא לצחוקים, זה, גם זה וגם בתיאטרון, אתה רואה את זה בתיאטרון. חשוב לי להביא גם עוד איזה רמה אינטליגנטית למשהו, שיש שם עוד איזה רובד עמוק קצת יותר, ואז לחסות. כבר אמרתי לך, זה בן אדם אחד עם הניגודים המרשימים שאני פגשתי. כן. כן.
ניגודים ממש מעניינים. אבל אמרנו דמות עגולה, שזה... בדיוק. אנחנו כאמור אוהבים את זה. לי זה מרגיש שזה הכל מורכב שם איזה, אבל יכול להיות שהכל מנותק ואני פשוט לא יודע מה אני עושה. לא, יכול להיות שגם הכל מחובר, ואני... בדיוק, רק הפוך. אני צריכה להכיר את זה. מחובר, הפוך, עקום, כן, כן, מינוס למינוס, פלוס לפלוס, לא יודע מה. כן. טוב. תגיד, לאורך השנים, נגיד... הרבה פעמים אומנים, לא יודעת אם תתחבר לזה, זה מעניין אותי לשאול, הרבה פעמים אצל אומנים שמתחילים עם האמנות שלהם מגיל מאוד צעיר, יש משהו, כאילו איפשהו בלתי נמנע, שעם השנים, משהו באמנות שלהם כאילו מתחספס כזה. אני אסביר למה אני מתכוונת, שבמיוחד כשבהתחלה זה מגיע ממקום שהוא מאוד ילדי, בסיסי כזה, טהור, שאתה עושה את זה בהתחלה נטו, כי זה עושה לך טוב. עם הזמן, אתה מתחיל לקבל על זה כסף שזה קצת איפשהו משפיע. אתה מתחיל לקבל פידבקים שלפעמים הם לא טובים, טובים ולא טובים. ונהיה איזשהו מיקס כזה, וזה איפשהו משפיע על המקומות האלה של החיבור לאומנות. אני לא יודעת אם זה משהו שחווית אותו לאורך הקריירה שלך. האמת, תראי, אין ספק כמה אני מתפרנס מזה, זה הדבר שלי נורא נהנה ממה שאני עושה, אבל זהו, זה מחזיר אותי לזה, שזה זכות גדולה, כי אני נורא נהנה ממה שאני עושה, אני כאילו מתפרנס מהתחביב, זה הזיית הזיות, אני כאילו, שמישהו יסביר לי איך הדבר הזה קרה, אז זה כזה, אני לא מרגיש שזה לא הכסף לכלך, ולא הביקורות, כי מן הסתם, יש לך אירועים שהם פחות זה, ויש זה, ויש לך פה, ויש לך שם, עוד בתחילת הדרך כמובן, ואתה... בזמנו, אמא שלי הייתה, לא היה לי רישיון, אז אמא שלי הייתה לוקחת אותי למופעים, למהולדת. ושאנחנו נוסעים, אני מאחורה, היא נוהגת, ואני מקבל ביקורות. היא מבקרת, הקטע הזה היה טוב, הקטע הזה היה פחות, זה שים לב שפה דווקא פה צריך לתת עוד רגע של זה. כאילו, היה לך מישהו עין מהצד, שמכיר אותך, מכיר אותך הכי טוב שיש, ואומר לך מה קורה. ככה כל פעם, וגם מה זה אחריות, כל פעם לקחת את הציוד, להחזיר את הציוד, להעלות את הציוד, לעשות את זה, לא לשכוח שום דבר, להחזיר מהמחסן, להוריד מהמחסן, זה לא רכב שלי שהכל יכול להיות זרוג שם, כאילו זה רכב של ההורים. אז יש מלא בנייה מחירות, טלפונים, הייתי בחברות בוקינג, הייתי בחברות הפקה, היום הכל אצלי, וגם אז בזמנו זה היה אצלי, אז זאת אומרת, יש לך איזה תהליך כזה של ילדות, שאחר כך אתה פתאום, אנשים רוצים להצטרף לספינה הזאת, ואנשים גם יורדים מהספינה הזאת, והספינה הזאת ממשיכה, או הרכבת הזאת ממשיכה לדהור, לשוט, לנוע, וכאילו, והכל באיזה קשיבות גם, אני משתדל להיות קשוב שוב, קורונה, 7/10, אתה חי עם מה שיש, אז אחרי יומיים, טלי אורן, אני, ואחר כך עוד הצטרפו גם, אנחנו ישר מתחילים מלונות, וצחוקים, ושטויות, כאילו להתנתק, בדיוק אמרתי את זה לחבר, חבר אמר לי כזה, תשמע, אני לא קמתי, לא קמתי, אמרתי לו, תשמע, למזלי, אחרי יומיים, פשוט שכחתי שזה קרה, עכשיו לא באמת שכחתי, החלום שלי היה לשבת עם ההורים, ותנו לי, תספרו לי, בוא נבכה, בוא נדבר, מצד שני, יש פה ילדים, שזה התפקיד שלנו, כשחקנים, כן, לי היה לי גם תוכן, חוץ משחקנים שכאילו, הם לא עשו מונולוגים, אז כאילו הם עשו סלפי, עשו צחוקים, ישירו קצת, אבל לי ממש היה רגע רפרטואר של קטעים שאני יכול לעשות, בצחוקים שלנו, וטלי אורן, לא צריכה כלום. בדיוק, היא לא צריכה כלום, יש לה רפרטואר, תן את המיקרופון, ואנחנו בצחוקים, וזה, וקופיקו, ושטויות, ועניינים, וישר יודעת מה לעשות איתם. אז זה היה נורא כיף, כאילו, בתוך כל החושך הזה. אז זה חלק מהשליחות, כי אחרת אתה אומר, טוב, עזוב אותי, 7/10, בוא נשב בתוך המיטה, נראה את הטלוויזיה, ניכנס לדיכאון עמוק, וזה אחלה. יש גם כאלה, וזה כאילו, מותר לי הזה. אני לא יכול להיות שם. אני חייב את התנועה הזאת. זה שאלתך מרגיש לי שלא. מרגיש לי שעדיין נשארתי, כן. מחובר למקומות האלה, שזה עשה לך בהם טוב, כשהיית ילד. כן, ברור, כן. זה מדהים, זה באמת לא כל אומן זוכה לדבר הזה. חד משמעית. אני חושב שברגע שזה כאילו, אני אגיע למיצוי, זה פשוט להפסיק, זה לא שזה, אני לא יכול להמשיך עם זה. לא יכול להמשיך עם משהו כאילו, אתה לא יכול להתעלל, כאילו, אין לי את זה, אני חייב להיות קשוב לדבר. כן. כלומר, מה אתה אומר שאתה רואה את זה מפסיק יום אחד? לא יודע. בסוף ריאלי, בגיל 80, אני לא יודע, שוב, יש את רבקה מיכאלי, שהיא לא תפסיק, וטוב שכך,
וזאת המתנה שלי. טוב שכן. אבל כן, אני כאילו מתישהו, אני מבין שזה רגע, אנחנו תקופה. תכף אשאל אותך על עוד דברים שאתה עושה. כן. אבל תגיד, מעניין אותי, קודם דיברת על המקום הזה של להרגיש סוג של שליטה כזאת בחדר. כמה הדבר הזה מחלחל לך ליום-יום שלך? דווקא ביום-יום, היום, אני לא ממהר להגיד, תראו, אני אומן חושים, בוא נשחק איתה. אני פחות שם. אני כאילו, עד שלא שואלים אותי מה אני עושה, אני גם משתדל לא להגיד. א', כי זה ישר גורר תגובות, וכאילו, בוא תעשה לי משהו. וכאילו, לפעמים לא בא לך. כאילו, יש את הקטע אצל אדיר מילר, שהוא כאילו, תעשה לי סטנדאפ, תעשה לי משהו, תצחיק אותי. סטנדאפיסטים זה קלאסיק. בדיוק, או עכשיו לפעמים זה כיף, וכאילו זה, אבל לפעמים זה גם לא מתאים, לפעמים רגע, אני לא רוצה לקחת את האנרגיה הזאת לשם, ולא רוצה עכשיו שהתחילו לשאול אותי, כי זה מעניין וזה כיף, אני תמיד שמח לספר, אבל רק אם שואלים, אני לא, יש המון חושים שגם כאילו, רוצה לראות משהו, רוצה לראות כסף, רוצה לראות, אני אראה לך משהו, זה התלהבות להראות למישהו, אצלי הפשן הוא כאילו לפרוק אותו על הבמה, כאילו, שזה שם. ומהמקום, נגיד, לא עכשיו הפרפורמרי של זה, אלא אני שואלת על מה שיושב אצלך בראש, זאת אומרת, אתה נכנס לחדר, יש לך קצת כזה סריקה של החדר, או לנסות לקלוט את מי שנמצא בך, יש לי סריקה, כזה. אני יכול להגיד לך שאלון אבוטבול, זיכרונו לברכה, חבר שמאוד מאוד אהבתי ואוהב, אמר לי, ויש לו גם שיר, שהוא אמר כאילו, כשאתה מגיע למקום, לחלל, תן לו להיות, כאילו, אל תקפה את עצמך עליו, ואל תשנה את האנרגיה. קודם כל, בוא נריח, בוא נראה מה קורה שם. זה משהו שאני מאוד זוכר ומשתדל, כאילו, נכנס ואתה רגע מתבונן, אתה רגע מי האנשים, אני כאילו אוהב להיכנס בכזה. שלום. עכשיו, אין מה לעשות, יש אנשים שנכנסים, ויש פתאום קריזמה, אני לא מדבר על עצמי, אבל כאילו פתאום הבן אדם מתחיל לעניין אותך, וכשבן אדם מתחיל לעניין אותך, זה קורה לי, כשאני רואה מישהי, כאילו, שמעניינת אותי פתאום, אז כאילו, רגע, מה עושה, כאילו, השאלות מתחילות לנוע, להגיע אליה. אבל אני משתדל לא לגנוב פוקוס. מעסיק אותך, אבל נגיד, החלק הזה של פענוח כזה. כן, מעסיק אותי איך אנשים חושבים. כן. כן. למה מישהו אמר את המשפט שהוא אמר? כן. זה מעניין. מאיזה מקום הוא תקף את המשפט הזה? למה דווקא ככה הוא אמר אותו? אני לא יודע אם זה קשור רגע לכתיבה, ולדיאלוגים, ותסטאות מחזאות וכזה, אבל כן, זה כאילו, כשאני עכשיו, כאילו, מישהו מדבר איתי, אני שואל, מה מעבר? שואל את עצמי מה מעבר. ואיך זה בשבילך? כאילו, בוא נגיד, זה עובד בשבילך? לפעמים זה מרגיש לך שזה too much? כאילו, מעסיק אותך? לא. לא. כן, כזה. וזה עוזר לך, נגיד? אתה חושב? כן, תראי, אני לא עכשיו, כאומן חושים, לא חושף סודות של מישהו שלא רוצה לתת לי, כן? זאת אומרת, אם מישהו יגיד לי, אני רוצה שתחשוב על, כאילו, תגלה את השם של, אז אנחנו מתחילים פה איזה פינג פונג משותף, כדי שאני אגלה את השם של, אבל אני לא עכשיו קורא מחשבות, רואה בן אדם סורק אותו, זה לא כזה. אבל כן, המעבר שלו, המאיפה, אנשים מעניינים אותי בקיצור, סיפורים מעניינים אותי, זה משהו שמעניין אותי נורא. טוב, פה סיפורים. כן. איך התגלגלת לכתיבה? איך זה קרה? כאילו בא לי להגיד בטעות, כי זה תמיד כזה, המסיר אחריות. קודם כל, קרה בטעות, לא התכוונתי, לא תכננתי. מנגד, הייתי לפני כבר 5-6 שנים. הייתי בן 25, והייתי במולדת של הסוכנת שלנו, שלי, סוכנת שלי, והסוכנת שלי אמרה לי אז, סוכנת שחקנים, אמרה לי, תקשיב, יש פה מישהו בשם מתן, הוא גם בא לבד ליום הולדת, כזה, אני באתי לבד, הוא בא לבד, אז תדברו ביניכם, תכירו, כאילו, תשמע מה יש לו להגיד. זה אפרופו סורק וזה, הבן אדם הזה כזה ישר, אתה אומר, אוקיי, מה הסרט שלו? ואז הוא מספר, איכשהו, דיברנו על ריצה, כי גם אני רצתי באותו מקום, כאילו באדידס ראנינג, והוא מספר זה, הוא מאמן, ואתה מתחיל ללמוד משפטים, ואז חלק מהסיפור חיים, הוא אמר לי כזה שאבא שלו נפטר כשהוא היה בן 8, מסכרת, ואמא שלי נפטרה לפני 8 שנים, אז היה איזה, בזמנו, היום זה 8 שנים, בזמנו זה היה 200 יחסית, כן. אז מצאנו את המקום הזה, ואז הוא בעצם אמר לי שהוא מתרומת זרע. ואבא שלו, זה לא אבא ביולוגי. כן, אמרתי כזה, וואו, אוקיי. הוא מוסיף וממשיך את הסיפור המטורף שיש לו, סיפור מדהים שהוא גם מרצה עליו היום,
נקרא החיים עצמם, ואז הוא מספר שם בעצם שאח שלו, שהוא לא מאותה תרומה, אבל מאותה אימא, נפטר מסרטן, שכאילו איציק האח היה בן 24. יש את העניין הביולוגי הזה, הגנטי, שאתה לא בדיוק, כאילו פתאום נפתח איזה חידה, שאתה לא יודע את העבר שלך. מפה לשם, לא אספר את הסיפור של מתן עכשיו, אבל כאילו זה התגלגל לתוך הדבר הזה, שהוא מצא שני אחים, מאותה תרומה. ואני שומע את הסיפור הזה פעם אחת, ואז אנחנו יושבים לקפה, ואני שומע את זה עוד פעם, ואז פעם שלישית, אני מאוד חבר, כאילו, חבר משותף, אנחנו שומעים, כאילו, מחבר. פעם השלישית, פתאום אומר לי משפט, כאילו, אתה יודע, זה לא חייב להיות אח שמוצא אח. אז אני אומר לו, מה זאת אומרת, זה יכול להיות סבתא שמוצאת נכד? הוא אומר לי, כן. אני לוקח את הטלפון, מתחיל לשאול בפתקים, אודליה שפיגל, אלמנה, ואם שכולה, מצא טופס אסמכתה בחדר של הבן שלה, זה שנפל בלבנון לפני 20 שנה, מצא טופס אסמכתה מבנק הזרע. יש פה סיפור על אישה מבוגרת, ואני שמעתי אז בזמנו את ציפי פינס אומרת שאין הרבה תפקידים לנשים בתיאטרון. אמרתי, וואי, יש לי פה מחזאים 3 נשים מבוגרות. כאילו, פאנק, פאק, פאק. ואמרתי, וואי, אני חייב לכתוב את זה. זהו. וכביכול כל שאר היסטוריה, אבל כאילו, משם הרגשתי שכאילו כמו זה הגיע אליי, ואני השליח של הסיפור הזה. זה סיפור שחייב להיות מסופר. אז לא תכננתי, אף פעם לא אמרתי, יש מישהו שאומר, אני רוצה להיות מחזאי. מדהים, אבל מה זה? כאילו, עד היום קשה לי עם הטייטל הזה, זה כאילו, אני לא מחזאי. יש לי מה להגיד, ספציפית, זה ביקש להיות, אני חושב שבכלל, המחזה בוחר את התיאטרון גם, אז אני חושב שזה התבקש להיות ככה. זה לא יכול להיות סרט ולא יכול להיות סדרה, לפחות לא כרגע. חייב להיות בפורמט הזה. וזהו, ככה זה קרה. מעניין שאתה אומר, אני לא מחזאי, כי זה לא שזה היה one time thing, אתה עובד על עוד. נכון, נכון. נכון, כי יש לי מה להגיד כנראה. כי יש לי עוד סיפור, זה עוד סיפור שהוא חייב להיות מסופר. פעם זה בתיאטרון באר שבע, וזה גם, זה חייב להיות, זה נכון, אין לי איך להסביר את זה אפילו, זה נכון, זה פשוט נכון. יש לזה שם, לא נעים לי להגיד לך. איך קוראים לזה, תגידי? לא, אמרת, אני לא רוצה לקרוא לזה מחזאי. אז את קוראת לזה מחזאי. תשמע. טוב, בסדר, לא, אני אקבל, אני לא לוקח את זה בכוח. כאילו, אני לא מסיר את עצמי מאחריות. אין לי בעיה לקבל את זה, זה פשוט תיק שמרגיש לי מאוד כבד. אז כרגע, אני לא יודע, כמו סופר, אחרי אחד הוא סופר, לא יודע, כן? לא, אם תגידי כן, אז כן, סבבה, אני לא יודע, אבל השני שלך עוד קרוב, נראה לי, ליציאה. הוא קרוב, כן, אנחנו קרובים, אבל, ושוב, בסדר, לא יודע, אז זוכר מחזאי, בסדר. אוקיי. בסדר. כן. עזוב כותרות, מה שנקרא. בדיוק, כאילו, כן. עכשיו תגיד משהו, אני הייתי רוצה, ואני לא יודעת, יכול להיות שגם פה אתה תפתיע אותי, כן. אבל אני בתחושה, תראה, אני משוכנעת שהיו אנשים שראו, כשהמחזה הזה עלה, הוא כבר ירד, דרך אגב, אתם לא יכולים לראות אותו, אני מצטערת בשבילכם, אבל שאתם לא יכולים לראות אותו, אני ראיתי אותו פעמיים. איזה כיף. ואהבתי עליו ממש. נכון, ככה בעצם זה. בגלל זה אני פה, כי עשית פשוט פוסט, בלי שאנחנו מכירים, פוסט כל כך מפרגן ואוהב את המחזה, שאני בדיוק, אני קהל שבוי עכשיו, כן. איזה כיף, כן, נכון, כתבתי עליו, וגם ספציפית שמתי תמונה, לא ידעתי מי זה בכלל, לא ידעתי, הכרתי אותך בכלל, אבל כי גם הבנתי שזה מחזה, אמרתי, זה מישהו שזה מחזה ראשון שלו, ואני זוכרת שהייתי בשוק מזה ממש. איבדתי את זה עוד פעם, נזכרתי. אז אני אשאל, אפילו בא לשאול רגע אותך שאלה. אתה רוצה לשאול? כן, כאילו כשכתבת את זה, אז תחזיקי את זה אחרי זה רגע, כשכתבת באמת את הפוסט הזה בזמנו, וכאילו, ודיברת נורא יפה על המחזה, ואיך נהנית וכזה, והעומקים, וראית גם את כל הנקודות שאני נורא היה חשוב לי גם להניח, חוץ מהקומדיה הישראלית הכיפית, שבאמת היא הייתה נורא כיפית לי, אבל באמת היה שם סיפור שהוא, לספר את הפרמיס כזה, כדי שהקהל פה... כן, למה לא? אמנם אתם לא תוכלו ליהנות מזה, אבל תשמעו את הסיפור. נכון. יש משהו כיף אגב בתיאטרון בעיניי, כאילו מרגיש לי שכשזה באוויר, אז כל פעם אתה מקבל כפיים, כל פעם זו פרמיירה. אוקיי? כאילו סדרה, סרט, כאילו יש לזה איזה דווח, הסדרה טה נעלם, הסרט טה, ופה עד שזה לא יורד, אתה בפרמיירות. החיסרון, כשזה יורד, זה פשוט יורד. כאילו אין לך מי שאמר...
לא ראית, לא ראית, זהו. אין לי איך לשחזר את אותו דבר, כאילו, זה היופי, כן. למרות שאפשר לראות אותו בארכיון, אני ממליצה לכם אולי כן טוב, לנסות את זה. תלכו, אבל לא יודע, לראות איזה פורמט... אני חושבת שזה באמת, וואו, באמת שווה את זה. מה רצית לשאול על הפוסט? כן, אצלך יש איזה כאילו, איזה פשן לתיאטרון, נראה לי, ושם כאילו מעניין אותי רגע לדעת מה קורה לך, כאילו, קורה, לאן זה לוקח אותך? קודם כל אף פעם לא שאלו אותי פה שאלה. בבקשה, את רואה שאנשים מעניינים אותי. אני אדייק את זה אפילו, כאילו עלה לי כשקראתי את הפוסט, אמרתי כזה, וואו, כאילו, יש לה תשוקה נורא גדולה לתיאטרון, כאילו, כי בדרך כלל אתה רואה את השחקנים, ואתה אומר, וואו, הם הפרצוף של זה, ולא המחזאי, ולא הבמאי, וכאילו, ואנשים שהולכים ומחפשים, מי כותב, אותי זה נורא ריגש, אז בלי שזה עליי, אבל כאילו זה גם נורא, וואי, מישהו מסתכל עליך. קודם כל משתדלת לעשות את זה בשנים היותר האחרונות, גם אם זה לחפש מי הכוריאוגרף והתפאורה, וקצת גם להתחיל להכיר שמות, שכאילו אהבתי תפאורה, עוד פעם אני שומעת את השם שלו, אני מבינה שיש שפה, אוהבת אותו. כזה, כן. אני ממש אוהבת תיאטרון. אני נמצאת בתיאטרון לפחות, אני חושבת, כל שבועיים, או משהו כזה. נדמה לי שזה יחסית הרבה. אני חושבת שזה, יש משהו בתיאטרון כשהוא טוב, שהוא ממש מחבר אותך לעולמות שהם מעבר לכאן. זה משהו שהוא הרבה מעבר לחיים שאנחנו כאילו מכירים, ובאמת זה יכול לבוא מכל מיני גוונים, זה לא חייב להיות כזה השכבה, או איזה משהו, למרות שגם מתה על השכבה, ראית את זה, זה מדהים, אבל לצורך העניין סבתא, יש שם באמת רמה של שנינות ועבודה עם מילים, עם טקסט, והשילוב שלה גם שהיה עם השחקנים שהרגיש לי כל כך מדויק, ואני ממש זוכרת קטע יש שם דייט, והם כזה כולם מתגנבים לתוך הדייט. סליחה, שאתם לא יודעים על מה אני מדברת, אבל זה קטע היסטרי בעיניי. אבל זה כאילו, זה הרגיש לי כמו קלאסי צרפתי, לא מתיימר, כן, אבל כאילו הקומדיה דלתות הצרפתית הזאת, כאילו פתאום זה פשוט קרה לזה לקרות שם, לא אמרתי, אני רוצה לעשות כזה. זה פשוט הלכתי במסלול הזה של הדמות הזאת, ופשוט זה ביקש לקרות שם, זה כאילו, זה כזה, היה לי ברור שזה יהיה כל כך כיף לנו, לקהל, לשחקנים, לכולנו, זה כיף, זה כיף, זה כיף, זה כיף. זה כיף, אתה גם ממש מרגיש שהשחקנים נהנים מזה. וואו, הם הכי נהנו שיש באמת שצגה ירדה, אני הייתי צריך לנחם אותם, באמת, כאילו, והם המשיכו כבר, את יודעת, השחקן הוא לא עושה רק את ההצגה שלך, הוא כבר ממשיך לעוד הפקות ועוד דברים, וזהו חברים, אנחנו צריכים לדעת כזה, זהו, מספיק חברים, בואו נסיים עם זה. אז כן, הם היו, אז אני אגיד, אני סבתא שלך, מסופר על אודליה, שגילמה רבקה מיכאלי, שהיא בעצם אלמנה, בגלי ה-80 שלה, ויש לה פינוי בינוי על הבניין, ותום אבני היזם של הפרויקט, יוני מנסה לשכנע אותה לחתום על הפרויקט פינוי בינוי, והיא לא רוצה לחתום. היא לא רוצה לחתום, וגם גילת אנקורי ואסתי קוסוביצקי, שתי החברות שלה, שפרלמנט הרמי קוב, גם מנסות לשכנע אותה, והיא לא רוצה לחתום בגלל החדר של הבן שלה. הקהל מגלה שהיא גם אם שכולה, הבן שלה נפל בלבנון לפני 20 שנה, ומאז היא לבד, והיא לא רוצה לפרק את החדר הזה. ובתוך החדר הזה, רבקה מיכאלי ותום אבני מוצאים טופס אסמכתה מבנק הזרע. זאת אומרת, שאם יש לה, אם בן שלה תרם זרע לפני 20 שנה, אז אולי יש לה נכד איפשהו. ושלושת החברות ותום אבני יוצאים למסע חיפוש לחפש את הנכד, וזו קומדיה כיפית, מרגשת, ישראלית כל כך, עם סוף מעניין. ממש, כן, סוף מפתיע. לא צפוי. כן. ובאמת, זה עשוי כל כך טוב. Yes. כל כך טוב. וחשוב להגיד, זה כאילו עם גור קורן שעשה לזה את הדרמטורגיה, ורועי שגב הבמאי, המתנה שלה, ממש, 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 זה כל דבר שהוא עושה, זה פשוט באמת, אין לי כוחות אליו, וגם פה זה פשוט היה מתנה, הוא היה מתנה של ההפקה הזאת, בכלל, הכל שם, כל מה שהקאמרי עשו, הם עשו עבודה מאוד מאוד יפה עם ההפקה הזאת. ממש, ואני חושבת שזה גם בכלל מדהים, כאילו זה אומץ של תיאטרון, אתה גם לא היחיד שהם לוקחים מישהו שלא עשה, לא כתב לפני כן, ויאללה, כן, כאילו, אז אני חושב ששוב, יש שם צוות אומנותי שהוא מאוד,
סומך על עצמם בהחלטות שלהם, וכמובן גלעד קמחי, המנהל אומנותי, שהוא, כן, שנותן לזה את הבמה, ותזדמנות ראה לזה את מה שקהל ראה בסוף, אז כן. יש לו בחירות אמיצות מאוד, כן. אני חושבת בכלל. ומעניין אותי לשאול אותך, אני משוכנעת שיש אנשים שהסתכלו על ההצגה הזאת מהצד, אמרו, בוא נעשון את כזה, מחזה ראשון שלו, תיאטרון רפרטוארי, והקאמרי, רבקה מיכאלי, בטוח הוא או מקושר למישהו, או יש לו הרבה מזל, או לא יודעת, הלך לו מאוד קל. אני יודעת גם קצת ממך בקטנה, אבל גם קצת איך הדברים האלה עובדים, ואני משוכנעת שמאחורי הקלעים זה היה יותר מזה, לא באת שלום ולקחו אותך. לא משנה, גם אם אבא שלי המנהל אומנותי של התיאטרון, בסוף מישהו צריך לשים את התחת שלו על, לא יודע כמה, אבל 500,000 שקל כזה, להוציא הפקה, אוקיי? לא לדבר על זה שאם הפקה לא מצליחה, אז בכלל הפסדים. אז מקושר, לא מקושר, בסוף צריך שיהיה פוטנציאל, אפילו לא מחזה טוב, שיהיה פוטנציאל למחזה. שכל תיאטרון, אגב, אם זה בית לסין, שזה אלוף במחזות מקורית, והקאמרי, בכלל כולם, כי ההיסטוריה של התיאטרון בישראל, הוא נבנה ממש בימים אלו, לאורך 70 שנה כולה. אז אני חושב שהם בעיקר מחפשים נושא, עם פוטנציאל, ומזל, כן, אתה צריך גם מזל, אתה צריך שהכוכבים יסתדרו לך, שרבקה תהיה פנויה להפקה, ותרצה גם את המחזה הזה ספציפי, ותגיד, אני הולכת על זה, ושכל הכוכבים גם צריכים להסתדר, שזה ייכנס במשבצת הנכונה, כי יש הפקות שיושבות ומחכות, שהם יעלו. להיכנס ברפרטואר. כן, להיכנס ברפרטואר. או רוצים אותם, שילמו פיתוח, מוכנים, ועכשיו אתה מחכה בתור ברכבת הזאת, שאתה מחכה על איזה תחנה אתה, איפה אתה עולה, איפה אתה יורד, כזה. אז אצלי זה התמזל מזלי, שזה היה הפקת בזק. כאילו ראו את הפוטנציאל, ראו את הזה, כמה חודשים קטנים של עבודה ועלינו. כמובן שלפני זה אני עבדתי את זה, כל אני סבתא, זה תהליך של 3 שנים. ספר על זה קצת, הדבר הזה. אז ברגע שהיה לי את הרעיון, כתבתי כזה עמוד של הדבר, ושלחתי לבית לסין. ואז שאלו אותי, כי עמוד לא מספיק, אתה לא כותב עמוד, וזה לא סדרה. ואמרו לי, איפה המחזה? ומי מספר שאין מחזה כרגע, זה יש רעיון. ברעיונות באמת יש המון רעיונות. ואז התחלתי לעבוד, והגשתי את המחזה, והייתי בקורס מחזאות של בית לסין, שכבר מחזה כביכול היה באיזה סוג של דראפט ראשוני. ואחר כך התחלתי תהליך עבודה עם אבישי מילשטיין, הדרמטורג של בית לסין, לפסטיבל, הציעו לי להיות בפסטיבל פותחים במה, שזה באמת, זה פלטפורמה שיש גם בקאמרי, גם בהבימה, וגם בבית לסין, בית לסין קאמרי, קיצור, הבנתם? שכאילו בעצם זה סוג של חשיפה ראשונית לדברים, לחומרים, ליצירות, בעיקר חדשות, שכאילו אפשר, זה פוגש קהל בפעם הראשונה, וזה באמת היה שם. ואחרי זה עשינו קריאה פנימית, ואחרי זה, בגלל כל מיני אילוצים ולוזים, אפרופו, וכדי שזה יסתדר, מה שנקרא, המחזה, זה קורה, שהמחזות עוברים, כאילו פתאום מקום אחד זה פחות מתאים, אז מקום אחד זה יותר מתאים, ופתאום אנחנו צריכים תפקיד לשחקן ההוא וההוא, ואז המחזות, מה שנקרא, נעים בין התיאטראות, ואז אחרי הפסטיבל, זה עבר לקאמרי, וזה עלה בקאמרי, ברפרטואר של 2022 כבר. היה, כן, לפני 3 שנים וקצת. איפה נקודות בדרך שדברים לא עבדו? כי תמיד יש מזה. שאמרת, יאללה, אני גונז את הסבתא הזאת, זה לא עובד. לא, זה תמיד עבד. לא, זה היה משהו שאפרופו אמונה, אפרופו אומנות חושים, אפרופו אני ראיתי את הסיפור הזה קורה. זה סיפור שהתבקש לקרות. זה לא היה בכלל ספק, לא היה שאלה, קורונה, לא קורונה, לא יכול להיות, היה לי גם חודשיים לפני הפסטיבל, או חודש לפני הפסטיבל, לא בטוח שאתה תהיה בפסטיבל של בית לסין, בקריאה. עכשיו שאני הרגשתי שזה אחד הדברים הכי טובים שנוצרו, עכשיו זה מהעיניים שלי כמובן, ולא היה לי ספק שדבר הזה יקרה, עם רבקה. בגדול, כאילו, בלי להתבלבל, רבקה מיכאלי תרצה ותעשה את זה, כי זה נכון. כיוונת לשם ממש מההתחלה. כן, כיוונתי לרפרטואר, לבמה הגדולה, לרבקה מיכאלי, זה תפקיד שהוא שלה.
זה היה לי כאילו היה ברור, אני לא יודע להגיד. כאילו אין פה אולי במקרה, בטעות. לא, זה יקרה שם. אוקיי, נקודות שהיה צריך לעשות שינויים גדולים, שהיה לך איזה קושי. דגילת אנקורי, הדמות הזאת היא הייתה ב-90 בכלל, הדמות המקורית, ואין מה לעשות, גילת היא נראית גג 23, אז כן, אז הייתי צריך רגע לעשות אותה סבתא צעירה, וככה משוחררת וכיפית, דמות נורא צבעונית שהיא הייתה. זה שינוי שהיה לנו, יחסית האמת, אני מכיר את זה מחברים אחרים ומחזאים אחרים, מחזאיות אחרות, כאילו סיפור מתחיל א', נגמר כן, מה זה בתף? להגיד בג'י. וספציפית אצלי, סיפור המשנה והסיפור המרכזי היו מההתחלה והיה לי ברור, תובנות שכמובן השתנו וממלא מהלכים ששוחקו, אבל בגדול הדמויות, כולן היו מההתחלה, חוץ המתאמת של בנק הזרע, שדווקא הייתה, רציתי לתת במה למקום למישהי צעירה, אז זה קיבל שינוי, שוב, גם בהתאם לתיאטרון, מה התיאטרון כאילו מבקש וצריך, ובית שאתה מגלה פתאום שחקנית, שאתה אומר, וואי, אני צריך אותה איתי, או סנת, אוסי בן יהודה, כאילו, שהיא גם אימא לילדה מתרומת זרע, זה כאילו, דיברתי איתה לפני שהיא ידעה שהיא הולכת להיות אי, כי עניין אותי קצת דברים מתוך הדבר הזה, ועושה שם תפקיד מדהים. אז כאילו, זה התבקש להיות. אני זוכר שהרגע בתפאורה, שדיברנו עם ניב מנור, מי שעשה את התפאורה, ועשינו שיחה, ניב, גור, רועי, כאילו כל הצוות, יש לנו חלק ממש בשליש האחרון של המחזה, בעצם דופקים על הדלת של אימא, שבעצם הנכד נמצא אצלה. וגור אמר משהו מאוד נכון, הוא אמר, אולי נמצא אצלה. אני משאיר את זה ככה, שילכו לראות בארכיון של הקאמרי. וגור אמר משהו נורא נכון, הוא אמר, תראה, אם אתה מזמין את האמא לבנק הזרע, או, כי זה התפאורה שיש לנו, יש לנו את הלוקיישן של בנק הזרע, או הלוקיישן של הבית של אודליה, אז ברגע שהאמא נכנסת ונכנסת בלי הנכד, אין ציפייה. ופתאום זה אמרתי, וואי, זה נורא נכון. חייבים את הרגע הזה שאולי הנכד ייכנס. את הדלת, שאתה לא יודע מה יש מאחורה. בדיוק, שעוד שנייה יגיע איזה מישהו. וזה, הבנתי את הבעיה, וניב מנור ידע למצוא לזה את הפתרון. אז שינינו, כאילו במקום לכתוב את זה מפה, וכתוב את זה, פתאום ניב הביא את האופציה של דלת, שהם הגיעו לדלת. וזה פיצוח מדהים בכלל התפאורה שהקאמרי עשו, זה ניב, אבל כאילו בשיתוף. גם כזאת במה מסתובבת, עניינים. כן, שתי במות מסתובבות, וכאילו, אני לא דמיינתי את זה ככה. או שגלעד נתן אור ירוק, בואו נעשה פינוי-בינוי. שהתמונה האחרונה זה יש כביכול שנתיים אחרי. כן. זה גם, זה דברים שכאילו, שאתה מקבל כזה חופש ליצור, וחופש אומנותי, זה מדהים, זה מתנה. שכאילו, אם זה גובר את הדמיון שלך, זה כאילו, אני כזה כל הרבה פעמים פרקטי, זה. כן, עשו שם הפתעות. אלה שילובים בתיאטרון באמת, שזה להתמוגג, שהכל מתחבר עם הכל, כן. ואחד מעצים את השני. זה מה שקרה אצלנו. זה באמת מתנה, אני מאוד מקווה לשחזר את זה, אני מאמין שכן, יש בי אמונה, אבל כן. את הדינמיקה החברתית שהייתה לנו שם. כן, אם זה עם הצוות ואם זה עם הקאסט. צריך להגיד שאתה גם כותב על אנשים, מותר להגיד. מה? מבוגרים? מה? כן, זאת אומרת, זה מעניין, שמישהו בגיל שלך, עוד מילא כאילו, גיל של, אני לא יודעת מה אתה רוצה שאני אגיד, אז לא משנה, מילא הגיל של, אתה הולך אליו עכשיו, שהוא, לא, נראה לי כזה 40, נכון? 50? אוקיי, על המחזה החדש. כן, המחזה החדש. עוד מילא, אבל פה כולם גיל שלישי, וזה לא סטנדרטי. צריך להגיד, זה ממש מעניין, כאילו... כן, אני בכלל מרגיש שיש בי 3 נשים מבוגרות, בתוך הגלגול הקודם שלי, הייתי חלק מחבורת הפרלמנט של אודליה.
עם הרמי קוב, כן, וכוס תה ככה, ואם אפשר לשחק את זה על כסף, אז בכלל מדהים שיהיה קצת אקשן ועניין. קצת כללות טובות. בדיוק. ועם סיגריה, אני לא מעשן, אבל גם, בשביל האווירה, כאילו מה שאפשר. כן, לא יודע, זה פשוט יצא, כאילו, זה התבקש לקרות. כן. אני לא מגיעה איתך לסורי משבר שאני חשבתי שאומנים יקחו ממך, אני רוצה שהם יקחו ממך משהו אחר. אוקיי. דברים קורים לך. כן. והחיים הוליכו אותך בכל מיני דרכים. צריך לראות את זה, אבל. זהו, זה מה שאני רוצה לשאול אותך. מה לדעתך מאפשר את הזרימה הזאת בחיים שלך? קשיבות. להיות קשוב. אני חושב, תראי, שוב, אמא שלי נפטרה לפני 8 שנים, וגם אני מרגיש שהמון המון הוצאתי בתוך המחזה הזה. זאת אומרת, גם אודליה נורא קיוותה שהיא תראה את הבן שלה באיזשהו מקום. כאילו, בלי להבין, לא במודעות, לא בזה, אבל היא האמינה שאם היא תראה את הילד של דור, הבן המת שלה, היא תראה דור. מין תקווה כזאת. עכשיו, היה לי את אותו תהליך, אני בעצם אודליה. אני חשבתי שאם אני אעשה את אודליה סבתא, אמא שלי לא זכתה להיות סבתא. ולא הבנתי את זה, אני חשבתי בהתחלה, יש פה סיפור פרקטי, נשים מבוגרות, ישראליות, כיף. ואז פתאום אתה כותב, אתה אומר, יש את הבדיחה הזאת והזאת, שזה קרה לי במציאות, אז נכניס אותה זה, וזה אמא שלי זה, ובדיוק דיברתי איתי על הטבעת הזאת, וזו טבעת של סבא שלי, סבא שלמה, שכאילו התמונה על הבמה, זו תמונה של סבא שלי, ורבקה נכנסת, ואומרת שלמה, כאילו, אז כאילו הכל, אתה מביא את עצמך. אז השילוב הזה, זה כאילו, כנראה עשיתי גם איזה מין, לא כנראה, בטוח איזה טיפול עם עצמי, תוך כדי התהליך הזה. אבל זה בעיקר, כאילו אני אומר, מבחינתי, היום הולדת הזאת שינתה לי את החיים. אבל את יודעת, אם זה לא היה מפה, אז זה היה סיפור, כי זה פגש אותי. פשוט, אתה הרבה פעמים רואה מלא דברים, והם עוברים לך, אני חושב שזה כמו שאומרים כזה, שאם את בהיריון, אז פתאום את רואה אנשים בהיריון, או אם אתה חייל, פתאום את רואה את אנשים שאתה חייל. אם אתה מחפש סיפורים, אנשים, דמויות, אז הם מגיעים אליך. מעניין, אבל זה קרה לך בחיים בכל מיני הקשרים, זאת אומרת, זה לא רק סיפורים, אני שומעת שזה משהו שממש מלווה אותך. כן, כן, סוג של יזם כזה. כן. זה לראות, אתה רואה משהו, אתה רואה צורך, ואתה, כן. ושוב, פסטיבל אחד אחרי בקאמרי, כולם היו פתאום נשים מבוגרות. כל המחזות סיפרו, כאילו, זה היה סיפורים. נכון. אז אני הרגשתי שהיה כאילו כמו כזה, פתאום תקופה שאין מחזות זמר, והקהל הישראלי לא היה מחזות זמר, לפתאום נהירה של מחזות זמר. אז כאילו, אתה פתאום חסר, אנחנו לופים, אנחנו סייקלים של מחזורים, של דברים, של זה, די, מיצינו, תנו לזה אנתנחת, והנה זה חוזר, והנה, כזה. אני רוצה לדבר איתך קצת מהמקום הזה של הכתיבה, על נושא שבעיניי הוא אחד החשובים, לכל אומן במה, וזה המקום הזה של גם, כמו שאמרת, להיות כל מיני דברים, וגם המקום הזה של להיות פרואקטיבי באומנות שלך. זאת אומרת, הרבה אומנים עסוקים בדבר הזה, בוודאי שחקנים שיבחרו בהם. הרי שחקן צריך שיבחרו בו. כן. ואז אתה בעצם תלוי בחוץ כל הזמן. יש אומנים שמייצרים לעצמם, זה משהו שהוא חשוב לך היום בעשייה שלך, להיות זה שמייצר לעצמו. אני אשמח שיהיו גם פניות ויבואו ויגידו איתי, אתה רוצה? בוא כך. הלוואי, או בוא תיבחן אפילו, עזבי בוא כך. הלוואי שהציעו לי הצעות, כמעט לא קורות אם בכלל, כאילו אתה לא יכול לשבת תחכה. אני לא שם, זה לא ה-DNA שלי לשבת לחכות. שוב, אם שחקן יכול גם לכתוב לעצמו, ויש לו גם זה גם כישרון, זה כישרון מופלא, אם אתה מצליח לעשות את זה, ואם יש מספיק עניין, שוט, מדהים, כאילו כאלה. בטח, אני חושב שכל דבר, כל עשייה היא מבורכת, כאילו, בטח. גם המופעי, כאילו הכל, כל מה שאני עושה זה כזה, זה החיכוך בין הרעיון, או בין יאללה בוא נעשה לבין הלעשות, אצלי הוא לשמחתי, למזלי, לטובתי, הוא נורא, אין לי הרבה מחשבות. אני קודם כל עושה, אחר כך בוא נשבור את הראש, נבין מה עושים. אז זה כזה. אבל זה קשה, כאילו, לפעמים כאילו בכתיבה. אין מי שאומר לך, שב תכתוב.
אין לך מישהו שכאילו, אני מתהלך וכל היום יש לי פה ערוץ פתוח של זה הדמות, זה פה, מה אני עושה איתה, יש לי שם משהו שאני לא יכול לפתור עוד, כאילו יש לי הרבה דברים כאלו, כאילו שמעסיקים אותי ביום יום, ומצד שני, אני מנסה להכניס את עצמי ללוז, כדי להתיישב, כי זה קשה. כן. אגב, אני סבתא שלך, הרגשתי תני לי 10 דקות, אני פותח את הלפטופ, מסדר משהו, כותב משהו, משנה, מחזיר, או אוכל. במחזה החדש, אני מרגיש שאני צריך כאילו רק בלילה. הקלישה. אני קלישה של כתיבה עכשיו, הפכתי להיות. מי כאילו לכתוב בכל מקום, בבית קפה, באור, תוך כדי שמדברים איתי גם באוזן, אני משנה משהו. במחזה הזה עכשיו אני צריך שקט, אני צריך לילה, צריך משהו יותר, לדעת שכאילו אף אחד לא מחפש אותך כבר בטלפונים, ושם כאילו לצלול. מעניין. אולי זה קשור לטבע של הסיפור. יכול להיות. גם. יכול להיות. יכול להיות. מעניין. או על ההתפתחות שלך, גם יכול להיות. מחזאי. אוקיי. זה מעניין. אני אצא מפה בסוף היום שאני אבין שאני מחזאי. זה חלק מהתובנות. כן. זה מעניין מה שאתה אומר, אני יכולה להגיד שאני מכירה את זה בכלל באמת מיוצרים, וגם נגיד היה פרק, ישן אמנם, אבל בכלל זה פרק טוב, תקשיבו עם אלדד שטרית שהוא סטנדאפיסט, והוא מדבר על תודעת סטנדאפ, זאת אומרת, סטנדאפיסטים מסתובבים בעולם, והקולטנים שלהם, זה לכל הזמן למה שקומי. איפה הקומדיה? או לא רק איפה הקומדיה, איפה הדרמה, ואיך אפשר לייצר ממנה, אתה כאילו, מה מצחיק בתוך הדרמה? כן. כן. לגמרי, לוויות. לגמרי, זה גם נושא מדהים בעיניי. כן, אז אצלך זה עם הכתיבה. כן. כן. זה מקסים. אני רוצה להגיד שאני חושבת שזה כל כך מאפשר וחשוב לאומנים, לצורך העניין חברך לפודקאסט, כן. שהוא שחקן. אתה לא למדת משחק, נכון? לא, משחק לא. כי זה לא מתאים לך בשום צורה. לשחק? אתה לא... ללמוד. ללמוד בבית ספר למשחק. כן. אתה יותר מדי כאילו פרי ספיריט בשביל זה, אף אחד שם לא היה מצליח לא. לכבול אותך. כל מסגרת אני צריכתי לקופף ולשנות ולהתאים את המסגרת אליי, אחרת המסגרת לא הייתה. נכון? אוקיי. אני לא הייתי, הכוונה, המסגרת הייתה, אני לא הייתי, אני לא יכלתי להיות במסגרת. כן, אבל אני הילד טוב של המסגרות, כאילו אני מקופף אותם, ואז הם כאילו, ואז אני... בלי שהם שמים לב. יכול להיות שזה אומנות חושים, אני לא יודע, אבל אני איכשהו משחק, הפורמט צריך להשתנות קצת, כדי שהוא יתאים לי, ואז אני שט. זה כמו שבא להגיד, אלא אם היית מצליח לגרום להם באיזה מניפולציה להתנהל אחרת מהרגיל שלהם. לא יודע, אני לא רוצה לבטל הסודות שלי, זה כולה פודקאסט, אז אני לא יכול לחשוף פה הכל, יש עוד חיים אחרי הפודקאסט, אבל בוא נגיד, לא היית יכול להיות סטודנט רגיל בשום מצב. לא, אינטנסיביות של 3 שנים. שוב, המחשבה שעלתה בראש, זה לא שאני בוודאות יודע מה הייתי, איך אני, לא. יש בי את הרצון של וואי, אם הייתי, איך הייתי, איך אכלתי, כזה. לא, היית סובל והיית יוצא משם. כנראה שזה צודקת. כן, פשוט בא לי לשחק קצת עם ה-what if הזה. או שבאמת היית מקופף אותם כזה בלי לשים לב, אבל לתקופה ארוכה קצת מדי. כן, וזה מסגרות, תלוי גם איך אתה יכול לשים מהמסגרות, זה מסגרות אחרות. כן. כן, קצרות, אולי. כן. בכל אופן, נגיד את זוך העניין, שמעתי בפרק שלכם שהוא מדבר על זה, כאילו נמאסתי לעשות כל מיני דברים שאני לא רוצה. רואי, כן. כשחקן. רואי, נכון. דרך אגב, אם אתה מקשיב פה לפרק של חבר שלך, רואי, אז תשמע מה שאני אומרת לך, ותפתח את עצמך לסטנדאפ, תשמע מה שאני אומרת לך. רואי לגמרי. אתה תפתח את עצמך לעוד כיוונים, וזה יעשה לך טוב. סליחה, סוגריים. זה מאוד מאוד חשוב, הרבה אומנים באמת, ואפרופו גם בתי ספר למשחק, יוצאים בתודעה כזאת, שהם צריכים לבקש או להודות על זה שלוקחים אותם. יש היום לאומנים כל כך הרבה אפשרויות, בטח עם הרשתות ועם פודקאסטים בכלל, להביא את עצמם, ואני לא מדברת בכלל על באמת לפתוח את עצמם לעוד ערוצים של אומנות, כמו שאתה למשל עושה, אבל אני באמת מאמינה שאצל כל אומן הוא יכול להעביר את האומנות שלו בעוד כל מיני ערוצים. כן, אבל בסוף, שוב, לא סטנדאפ, לשחק, הם יוצאים שהם רוצים לכתוב תפקידים, וזה בסדר, כי זאת מה שנקרא מטרת העל. זה אם זה בתיאטרון, אם זה בטלוויזיה, אם זה בקולנוע. כן. ואז מה את אומרת להם בעצם? תקשיבו, השוק הזה הולך ונהיה יותר ויותר תחרותי, יותר ויותר קשה להתפרנס ממנו.
אז זאת אומרת, יש עוד ערוצים, יש יוטיוב, יש פודקאסט, אבל זה לא מה זה לא במקום. זה לא מה רציתי. לא, אבל זה גם... אני לא אומרת לך, תחליף את החלום שלך. אז זה לא העניין, ממש לא. אבל בסדר, נכון, אבל כאילו, אבל זה לא זה. מבינה, זה לא זה, זה כמו מישהו שרוצה להיות רופא, את אומרת לו, תקשיב, רופא, אתה אולי לא זה, אבל אולי אחות, אח, אתה, לא, הוא רוצה להיות, או וטרינר, אוקיי? זה כאילו, לא, אני רציתי להיות משהו ספציפי. עכשיו, מה לעשות? זה הפורמט הוא פורמט מאוד מאוד קשה, שבוחרים בך, וגם אם בוחרים בך, אז מה המחזה הבא, מה הסדרה הבאה, מה הסרט, כאילו, אתה לא, מהפורמט הזה אתה לא יכול להתפרנס. אוקיי? להתפרנס הכוונה היא, כי אם אתה מתפרנס מזה, אז יש לך יותר נחת רוח לחכות לאודישן הבא. אתה לא יכול. אז כן, הם צריכים להביא, אתה צריך להיות קודם כל אתה היום, ואז יגידו, וואי, אם הוא ישחק, הוא יהיה בסדר? אז יאללה, שבוא לשחק. כאילו מין כזה. אני חושב ששוב, כל מי שרוצה להוציא את מה שיש לו להגיד, תבחר כל פלטפורמה שהיא, אם זה פודקאסט, אם זה לכתוב, אם זה מה שאתה רוצה. תביא את עצמך החוצה, זה כן, עושים את זה, יש המון שחקנים בית ספר, כאילו שחקנים שסיימו בית ספר ופתאום אתה רואה אותם ברשתות, ואתה רואה אותם יוצרים, ואתה רואה אותם עושים דברים מדהימים. נכון. אבל בסופו של יום זה, אני חושב שהם היו רוצים להיות אך ורק על הסט, על הבמה, אבל בסדר, זה מה יש. אני אחדד מה ניסיתי להגיד, ואז אנחנו... סתם חפרתי עכשיו. תעזוב את זה. בסדר גמור. סתם אולי גם לטובת מי שהקשיב, ולא, אולי גם לא הבין אותי עד הסוף. אני כן, הבן אדם הראשון שיגיד לאנשים ללכת אחרי החלום שלהם, כן? יש משהו בעולמות הבמה, אולי במיוחד אפילו אצל שחקנים, אבל לא רק, כשאתה all in במשהו אחד, היכולת שלך להחזיק שם מנטלית, לאור כל הטלטלות שהעולם הזה מביא איתו, היא יחסית נמוכה. כשאתה רק במשהו אחד, והדבר הזה יכול לטלטל את עולמך כל שני וחמישי. אגיד לך מה, זה עניין של החוסר שליטה פשוט. כי חד כי אם משמעית. את מצלמת ועורכת, סתם דוגמה, אוקיי, זה משהו שפעם הייתי עושה, גם הייתי מאוד אוהב את זה, לצלם ולערוך. אז אתה יכול להיות שאתה מאוד יכול לשלוט בזה. זאת אומרת, אתה מצלם, אתה עורך, זה, יש פרויקטים, כמשווק וזה, אבל אתה בסוף עושה את זה. אם זה עכשיו, שוב, אומן אם אתה חושים. יוצר לעצמך, כן. כן, לגמרי. אז אם אתה שולט בעסק, סלש עיסוק, סלש תחביב, סלש מי שאתה, אז זה סבבה. גם ככותב, אוקיי, כתבת, כל הכבוד כפיים. אם לא ירצו את זה, אז שוב, אני עוד פעם באותו סייקל. גם במאי, גם יוצרים, גם תפאורה. כל אלה בסוף, כן, יש את ההוא שלוקח אותך ומחליט. ואז צריך לחשוב איך אתה הופך להיות הקול הייחודי. שיגידו, כמו שאמרת מקודם, שאת רואה מי זה כדי לראות את הנרד, כאילו, כשאתה מקבל מחזה, אתה אומר, טוב, מי שצריך לביים את זה, זה כך וכך וכך. כי אתה מכיר את הקול שלו. כן. כן, חד פעם משמעית. מנהלת של אחד החלי תרבות, אמרה לי, וואו, היא ראתה את המופע שלי. ואז היא אומרת לי, וואו, אני סבתא שלך והמופע שלך, מה זה דומים? אמרתי, יואו, איזה כיף. כן, הבנתי בדיוק למה היא מתכוונת, כי בסוף יש איזה קול כזה פנימי שלי, שהוא יוצא במופעים, והוא יוצא בסיפור. אז כן, אז זה פתאום אמרתי, אוקיי, זה דבר שמאוד הייתי רוצה, שכאילו, מישהו יראה, שוב, בוא נדבר עוד כמה וכמה שנים טובות, אבל מישהו רואה מחזה, ויגיד, זה לא מחזה שכאילו, שידע לשייך את זה. כן, שיש טביעת אצבע שהיא שלך. בדיוק. זה באמת דבר גדול להגיע אליו. כן, זה חלום, נגיד. אולי עוד כמה מחזות. כן, יכול בלחץ. כן, כן. היום יש לך חלומות לעשות עוד דברים? לא. כאילו בתחומים אחרים? נגיד, אם אני אומרת, אתה היום כותב, ואתה מופיע, היית רוצה גם עוד לשחק, או עוד לעשות, לא יודעת, כן, הייתי רוצה גם, כן, אבל פשוט פרויקטים שיעניינו ויאתגרו, כן, אם זה משחק, אז כן, זה משהו שהייתי רוצה לעשות. עשיתי קצת, אבל כאילו, כן, משהו שכאילו, אם יש לו, כן. וכתיבה, שוב, כל כתיבה לא דומה לכתיבה הקודמת, אז הסיפור החדש הוא סיפור שהוא חלום, שכאילו נורא הייתי רוצה שהוא יפגוש קהל וייצא ויקבל תגובות וכזה. מופעים, כן, גם שם, כאילו זה באותם תחומים, רק להמשיך לטפס בהר הזה, כן.
אתה גם מנחה, נכון? איך? אתה גם מנחה, נכון? כן, יצא לי גם, כן. אם זה באמת באירועים שאני גם מופיע בהם, ואם זה באירועים שביקשו הנחיה, כן. כי זה שוב, זה להביא את עצמך שם לתוך הסיפורים שלהם. ההנחיה זה קצת כמו שחיתנתי וסיפרתי כאילו שבניתי קטע לדבר. כן. זה יפה. יש משהו, עוד שאתה חושב שאנשים לא יודעים על עולם של מנטליסטים? לא יודעים. יש לנו כנס. כמו של הוגוורטס. כן. שזה נמצא בבלקפול, שזה 4 שעות מלונדון. בלקפול זו עיירה שכוחת אל, שפעם בשנה כל הקוסמים, אומני חושים ושוט, מגיעים לכנס של 3-4 ימים. שם גם יש מלא דוכנים כזה של דברים חדשים שיוצאים, ודברים ישנים וקלאסיקות ואדפטציות ודברים כאילו מה חדש, בוא נקרא לזה ככה, ומופעים ואומנים ולפגוש אנשים, זה כן, זה קורה אחת לשנה. אז זה משהו כאילו בינלאומי כזה. כן. זה מעניין, כי חשבתי באמת על זה שכאילו אם בארץ יש איגוד או כזה של שחקנים, יש אגודת הקוסמים בארץ. יש כזה דבר? כן. אוקיי. כן, גם פה, כאילו הלכתי איתך על זה, אבל יש גם את הקטן שאנחנו נפגשים אחת לחודש, חודשיים. כן? כן. זה די הרבה? אגודת, כן, או קוסמים ואומני החושים. מה אתם עושים לכם ביחד? אם זה מביאים הרצאות מחול, ואם זה עושים, זה היה לנו עכשיו כנס שנתי שנתחרתי. אני ועוד שותף, שהוא גם אומן חושים, חבר טוב. ראיתי משהו כזה, כן. אבל לא הבנתי מה זה. כן, אז זה בדיוק, מי שיודע כאילו זה, אז אני ונטע התחרנו, ואנחנו הגענו למקום שני. גם ביצירה שכתבנו ביחד, אז כן, יש כל מיני עניינים, כאילו, אתה גם, יש דברים, מה שנקרא, התחביב קורא לך, אז זה כזה. מי שהיום הוא בעצמו ילד שנגנב מחבילה של קלפים. של קלפים או של קסמים, או שההורים של ילד כזה שאומר, רוצה להופיע בכיתה. כן. מה יש לך? להגיד להם, לתרום להם, ממרום ניסיונך. קודם כל, אם הוא אוהב את זה, אוף על זה. לך על זה בכל הכוח, כזה, ברור, מה זאת אומרת? כן, והורים שככה מתלבטים ואומרים, מה? כל בינתיים כאילו זה קטן, די, ילד, בוא. זה כאילו כמו מישהו אוהב לשחק, אז בסדר, הוא עכשיו משחק במגמה, הוא משחק בחוג כאילו שיש לעירייה, זה לא, זאת לא בלגן. אם יכול להיות שלפעמים, אתה יודע, גם דברים דינמיים וזה משתנה וזה עובר, ויש דברים שכאילו אתה אומר, אוקיי, אם זה מספיק נדבק בו, אז תנו לו את זה. תנו לו את החופש, ברור, מה זאת אומרת? כן, וכשהוא נגיד יותר גדול, והוא רוצה לעבוד בזה, אני מבינה שלך לא... לי היה חופש מוחלט, תמכו בי בצורה מטורפת, כן. כן, אם זה אבא, אם זה אמא, זה כזה, הם נהנו לראות הילד שלהם עושה את מה שהוא אוהב, זה אין כיף מזה, זה נראה לי המתנה הכי גדולה שאפשר לקבל. בטח, מה זאת אומרת? יש חששות להורים, אתה יודע, איך הוא יתפרנס, ואיך זה ישפיע עליו. מסתדרים, לא יודע, גם בהייטק יש צרות, לא יודע, כאילו... בסדר, חרדות וחששות, וזה לגיטימי. טוב, אז אתה אומר תעשו, וזהו. וואו, הכי תעשו, וזהו. כמו שאתה אומר קודם תעשו, תפענחו אחר כך. גם זה עוד... איך זה עובד? בדיוק, קודם כל תגיד כן, אחר כך, וואו, פאק, למה אמרתי כן, איך אני עושה את זה? כזה, בטח, מה זאת אומרת? כן, לגמרי. יפה, יפה. אסגור איתך את הפרק, אנחנו קצת שקלנו אם לעשות איזה משהו. כן. מה אתה חושב על זה? שזה התקלה, רק שקלנו, לא אמרנו שנעשה, אבל לא חייבים נגיד, לא נאלתר משהו רגע תוך כדי, דיברנו באמת על תיאטרון ועל מחזה ופעם, זה נחמד, ואמרתי לך כאילו שאת נורא נגיד אוהבת תיאטרון וכזה. ומעניין אותי לדעת אם הייתי אומר לך לחשוב על מספר, מ-1 עד 50. אוקיי. יש לך מספר בראש.
כן. אוקיי. זה כן מוסס קצת, זה כן שעוד הוא פתוח לשינויים, שזה בסדר. מה המספר? אומרים? כן, אתה יכול להגיד. אוקיי, 50? לא נחשב? לא, כאילו, זה קלאסי שכאילו, וגם נורא מתאים לך קצת, שכאילו אם אני אגיד מ-1 עד 50, את תבחרי 50, כי נתתי לך בקצה, את היית אומרת, כאילו, תלכי איתי לטופ, לקצה. אוקיי. עכשיו, האמת שברשימה שלי יש יותר מ-50, אבל אמרתי, נגביל אותך. עכשיו, אז זאת אומרת שאם את ב-50, זה לא אומר שזה יהיה סוף הרשימה. אבל אם את רוצה לתת איזה טוויסט ולשנות, את יכולה לשנות גם. אני לא רוצה שתרגישי שאני משפיע עלייך, זה הכי חשוב. אני רוצה שתרגישי שזו בחירה חופשית שלך, ואם את מאמינה גם למה שאני אומר, אז בכלל, כאילו, זכיתי. אוקיי. כאילו, אתה שואל אותי אם אני רוצה לשנות? כן. אוקיי, אני אשנה. את לא חייבת. הצופים כבר עזבו אותנו עד שאת מחליטה, אבל בסדר, אין בעיה. המאזינים. קשה לי להחליט. אוקיי, אני אזוז, נראה לי ש... תראי, בגדול זה לא בלייב, אם אני אטעה, אל תפחדי, אנחנו נחתוך את הקטע הזה. בסדר, אוקיי. נו. זזתי, כן, זזתי. להגיד לך? כן. זזתי ל-49. זהו? לא עשית טוויסט, לא אוהב, טוב, די, מספיק, 49. תקשיבי, לא, זה בסדר, זה בסדר, תראי. פתקים, אני רוצה כזה שתראי את ה... אני לא רואה כזה מפה, אבל... נגיד, סתם, יש לי פה רשימה, עשיתי כזה רשימה בפתקים של כל מיני... זה, את רוצה להראות? נראים לכם שתראו, כן? נראו את זה מפה, רגע, אני אראה להם את זה ככה. כן, יש רשימה של כל מיני, בדיוק. אז אנחנו יכולים לראות ביחד, נגיד, רגע, אני אזיז את זה, מה זה 26 נגיד? אדיפוס. נכון. הנה, את גם יודעת את הלוסי, זה בכלל מדהים אותי. ונגיד, אפילו יש לי פה יותר, יש לי פה אפילו כמעט 90, כן, הגבלתי אותך סתם. לא זכרתי כמה רשימה יש לי פה, אבל נגיד 76. החולה ההודי, גם הצגה בכמה. נכון, במקרה, בואו ניתן כזה שיהיה זה, 83, זה מחזה הגלולה. נכון, שרבקה השתתפה, רועי שגב ביים גם, נכון. ואת אמרת 50. כן. לא, אמרת בהתחלה, ואז 49. כן. נכון, 49. זה, מה מוטרף? אתה חייב אבל כאילו שאנשים... אני אנסה, הנה, נראה לי 49, רואים, הנה רואים, שזה אני סבתא שלך. וואו, מה מוטרף? אתם חייבים גם להבין שאין פה כאילו, זה לא שזה חוזר על עצמו בעוד מספרים או משהו כזה. ניסיתי לקחת כל מיני, זה. אוסלו, כן, כן, כזה. וואו. יס. מגניב מאוד מאוד. אז השפעתי אולי הצלחתי להשפיע. לא צריך לעשות קטע עבד, אפשר להירגע חברים. כן. מדהים. וואו, זה וואו. זה וואו. וגם זה שאתה כנראה מכיר ממש הרבה הצגות. אני יכולה להעריך את זה, העתקת את זה. ברור, שחצי מזה אני לא, כן. אחד אני מכיר. שזה 49. אדיר ממש. יס. ממש. יואו, עכשיו אני סקרנית, אני לא ראיתי אותך מופיע אף פעם, אבל אני לא יודעת, עושים את זה? זה יותר אירועים סגורים כאלה, נכון? זה אירועים סגורים, כן, בעיקר אירועים פרטיים, חברות כזה, היו כל מיני קופות פתוחות, עוד יהיה בהמשך, יש לי דברים רגע שאני צריך לסיים קודם, לפני אופרציות כאלו, כן, זה פשוט הפקה יותר. טוב, אז בינתיים ארגונים שיכולים לקחת את הדבר הזה. קדימה צעד, קדימה, אנחנו חכים לכם. מגניב מאוד מאוד. וואי, בכנות לא חשבתי שזה יצליח. אני גם. מצחיק. כי גם טעיתי לעצמי 50 זה בזה, לא משנה, בסדר. נראה לי שדיברנו על מה שרציתי. יס, איזה כיף. אולי דיברנו על מה שאני רציתי. שזה ממש כיף. והשפעתי עליך, ואת חושבת שאת דיברת על זה, אבל כן, סתם, אני עכשיו מסורת לקראת. אלא משפט עליי מלפני, כי הכל כתוב. נכון, צריך יש תיעודים של הדברים. למרות שלא, זה, לא הסתכלתי, והייתי בלופ. נכון. כן. לקראת סיום, יש לך בכל אופן, למרות שאתה לא, אני מבינה בהרבה הצגות וזה, המלצה לתת לנו למשהו ישראלי כלשהו שאתה ישראלי, כן. חובב. כן, אני יכול, יש מחזה שהוא כבר כאילו בעונה הקודמת, כאילו
תפס אותי וטלטל אותי, מותרת לכל אדם, ראית את זה? תיאטרון באר שבע? מי שכתבה ובאימה זאת היה קפלן, שהיא המנהלת המנהלתית של תיאטרון באר שבע עכשיו. רוצה להגיד עם אפרת בוימבר. נכון, ורועי מילר נכון, וקאסט מדהים, ואפרת מדהימה שם, וזה פשוט כתוב, וזה כל כך מחזה חשוב, על אישה שלא מקבלת, נלחמת כדי לקבל גט, ונלחמת על החופש שלה, שראיתי את זה, אמרתי, כאילו, זה העביר אותי שם כל כך הרבה קשת של רגשות, שאם לא ראית, ואני מעריך עדי שאת פתאום, לטוס, זה צריך כאילו להיות עוד מעט, כאילו יש להם כזה, בסביבה. לדעתי כן, בבית ציוני אמריקה, וואו, באמת, זה מחזה חשוב, וטוב, כתוב טוב, מבוים טוב, שחקנים מעולים, משתדל לטפל בזה, ושמעתם איך מחזה חשוב. זה מעניין החיבור שלך לקולות של נשים, אתה יודע? כן, אין ברירה, קודם כל אתן וואו, כאילו יש איזה כוח נשי שכאילו, שהוא מתבקש לקרות. כן, אין מה לעשות, זה מה שתופס. תופס? זה מה שקורה לך, זה קורה לי. כן? כן. מעניין. אתה חושב שזה קשור להקשר המשפחתי שלך? יכול להיות, אבל תמיד זה נראה לי משהו כאילו סקסי, מושך, מעניין, זה נשים חזקות, זה תמיד כאילו, וואו. שנלחמות, שכאילו פועלות דמויות שהן נלחמות, שהן רוצות להשיג את המטרות שלהן, ולתקן מה שמקולקל, כן. מה שלא פייר, מה שהחיים קצת כאילו עשו להם. נלחמות לתקן, כן, מה זה, מי לא רוצה ללכת לראות את זה? מאוד עם הרבה טעם של עוד מהמחזה החדש. כן. אני כאילו ברגע שזה לא יהיה בבאר שבע, כשזה יעלה יותר במרכז. קודם כל, תגיעו גם לבאר שבע, הכל בסדר, שעה רכבת. לא, תגיעו אתם. את גם תגיעי. מה, ההצגה תעלה בבאר שבע, פעם ראשונה, לא תבואי לראות בבאר שבע? תבואי לראות בבאר שבע. אני אגיד לך מה? אחר כך זה עוד יגיע. אני סאקרית של פרימיירות, ולכן... בסדר, אז פרימיירה תהיה בתל אביב. במידה ואתה תזמין, אז אני אבוא לאן שצריך. בבקשה, הנה הוצאנו עכשיו את ההתחייבות הזאת, זה יקרה, זה אין בעיה, זה קל. חד משמעית. בטח, זה קל. אני מוכרחה לראות את זה, למרות שבפרימיירות, כאילו נגיד, הפרימיירה של אני סבתא היה... כל הכוכבים לא הסתדרו בפרימיירה הזאת, אבל תמיד זה ידוע, אגב, שתמיד הפרימיירות הם כאילו, וצריך לבוא לראות את זה. מהבחינה הזו. כן, לא, וגם, כן, היה אז כל מיני בלגנים. אבל בסדר, אבל בוא נראה. גם בהצגה האחרונה צריך להגיד. נכון. הייתי מופתעת סי. אני הבנתי שהיה איזשהו אירוע, נכון? אצל רבקה אישי. כן, היה בלטם קטן, כן, רבקה בשתי הצגות האחרונות לא הרגישה טוב, והיא לא יכלה להגיע להצגה, הייתה בבית חולים, ועירית קפלן הוקפצה, ואני לחשתי לה את הטקסט. אתה לחשת לה את הטקסט? כן, אני עבדתי באותו יום, בהצגה הזאת. זו הצגה שמה שראית, זה עירית אמרה את מה שאני אמרתי לה להגיד. ועירית קפלן זה פשוט גם עוד אגדה כאילו מטורפת, שהיא עולה לבמה, ואפרופו כריזמה, אי אפשר לא להתאהב. מבינה, אי אפשר לא להגיד וואו. היא לא מתאימה לדמות בשום צורה, היא צעירה בחצי, אבל היא ממגנטת, ברור, מה זאת אומרת? זה דבר, ואני ראיתי אותה בכל מיני תפקידים, בתיאטרון ולא בתיאטרון, נכון. וגם מורכבים, מלאכים באמריקה וכל מיני. זה דבר. כן. לעלות להצגה כזאת, שיש בה כל כך הרבה עניין של היא לא יורדת מהבמה גם. ודיוק. אני לא יודעת איך מוקפצים לדבר כזה, ועוברים אותו בשלום. ממש השאלה שלה, זה שלה. זה מוטרף. תביא אותה, אני לא יודע איך להסביר את זה. היא צריכה להסביר מה היא עשתה שם, איך היא עשתה את זה. השליטה המטורפת הזאת. כן, אפרופו הסינכרון הזה שהיה ביני לבינה, זה שלה. וואו. זה היכולת שלה. זה באמת מדהים. כן. וואו. אז לא יודעת, לפרימיירות גם, אבל יש את הקסם שלהם. נכון. אני אבוא. לשל המחזה החדש, ומי ששומע את זה, ויש לו פרימיירה אחרת, אז אני אוהבת. בדיוק, תזמינו. גם אותי, אגב, אני אוהב פחות. גם איתי. כן. בסדר גמור. בנימה הזאת, ובהקשר הזה של נשים, ולפני שאנחנו נסיים, אני רוצה להגיד למי שמאזין, והגיע עד לשלב הזה, אמרתי את זה גם בפרק הקודם, אני אגיד את זה עוד פעם, להגיע לאורחות נשים הרבה יותר קשה לי, מלהגיע לאורחים גברים. אני לא יודעת בדיוק סיבה.
מרגיש לי שאולי משהו בביטחון, ואיפשהו לבוא בפרונט שהוא אחר, שהוא לא דרך אומנות, לנשים אולי לפעמים זה יותר קשה, אני באמת לא יודעת לפצח את הדבר עד הסוף, אבל אני מתה ליותר אורחות נשים, ואם יש כאן נשים, אומניות ששומעות אותי, אז אני רוצה לארח אתכן, ואני חמודה. אחרי. אז תפחדו. באמת, אני נותנת מקום, ואני לא מקשה, אז תבוא. לא חושב שזה אישי, זה סטטיסטיקה, זה יסתדר לך. כן? כן. טוב, זה מעודד. כן. אפשר לקוות. מעבר לזה, אם נהניתם מהפרק הזה, אני מזמינה אתכם לשתף אותו עם חברים שלכם, אומנים אחרים, או בכלל אנשים שצריכים יותר קשיבות אולי בחיים שלהם, ולזרום עם מה שהחיים מביאים איתם. אפשר לעקוב אחריי בעמוד שלי, adya.stage.psychology, ואני מעלה שם תכנים על כל הפן המנטלי של אומני במה. אני מודה לכם. תודה. שהקשבתם לנו עד לכאן, וגם לך, טייסון, טאג סבתא. סבתא. תודה רבה. במחזה הבא, השם מתחלף, אולי, לא יודע עוד. לא. אוקיי, אז תשאירי. תמיד פעם סבתא, תמיד סבתא. אני חושבת שכן. אפשר להוציא את הסבתא מסונטג, אבל אפשר להוציא את הסונטג מסבתא. נכון. יס. ואם אתם פוגשים אותו ברחוב, אני מזמינה אתכם גם לקרוא לו סבתא. ברור, תעשו מה שאתם רוצים. תודה גדולה. תודה. שמחתי ממש. גם. נתראה בפרק הבא של כניסת אומנים. היידה.